שלום לכולם, אני שמחה להיות איתכם, לחלוק איתכם את המסע המחקרי ארוך השנים שבעצם הניב את הספר הזה, האב הבן ורוח המהפכה, על הצעירים והצעירות באביב הערבי. מחקר מרתק ממש, שהיה בעצם מתוך רצון לכתוב ספר על הצעירים הפלסטינים, אבל כתוצאה מאיזשהו אירוע החלטתי ללכת בעצם להתחיל מהצעירים הערבים, ואני מאוד שמחה כי למדתי המון מהסיפור הזה של האביב הערבי. וכשהחלטתי לחקור, קראתי המון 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 ספרות, המון מחקרים באמת ראויים וטובים וחשובים, אבל משהו הפריע לי, היה חסר לי משהו שיחבר, בעצם ידביק את ההתקוממויות מדינה למדינה למדינה, כי הן מדינות שונות. המדינות הערביות בעצם שבתוכן פרטו ההתקוממויות, הן שונות זו מזו, מהרבה מאוד מובנים והרבה מאוד פרמטרים. והיה חשוב לי לחפש משהו, איזשהו מכנה משותף, שבגלל אותו מכנה משותף, בעצם זה שתף את כל המדינות הערביות. והמכנה המשותף היה מאוד ברור, הוא התברר לי כתוצאה מהמחקר, היה מאוד ברור, זה היה מרד בפטריארכיה, מרד בסדר הפטריארכלי של שלוש דמויות אב. האב הביולוגי, בבית הפרטי שלהם, האב הפוליטי, השלטוני, בכל אחת מהמדינות, והאב החורג המערבי. ואת התובנה הזאת בעצם הבנתי אשר זה היה ממש במהלך איסוף החומר, והחומר היה בעיקרו ציורי קיר, גרפיטי, הצגות תיאטרון, קצת יצירות קולנוע, קריקטורות, רשתות חברתיות, דפי פייסבוק, בלוגים, וכל הדבר הזה, יצירות ספרותיות, כל הדבר הזה בעצם התחבר וזעק את המקום של רגשות. ובעצם כל התקוממות פוליטית, אם נרצה או אם לא נרצה, מתחילה בפרק הכי חשוב, הפרק של רגשות. ואני החלטתי את הספר שלי בעצם, את כל הפרקים, להקדיש כל פרק לרגש אחר. רגש של פחד, רגש של עצב, רגש של בושה, כעס, אהבת מולדת, אהבה, אולי זה לא אהבת מולדת, זה לא רגש, אבל אהבה היא בהחלט רגש, ואיך כל הדבר הזה, כל הצירוף הזה, כל המקבץ הזה של הרגשות האלה, בסופו של דבר מביא לשבירת מחסום הפחד, לערבות הדדית, ערבים שבעצם ערבים זה לזה, כך הם הרגישו באותה נקודת זמן היסטורית, ואיך הם מתפרצים בעצם אל הרחובות, כובשים אותה, את המרחב הציבורי ברגליהם, מנכסים אותו לעצמם, אחרי שחשו שוליים ומודרים שנים רבות בעיניהם של שלושת האבות האלה, ותכף אני אפרט עליהם, והם יוצאים בעצם להתקוממות. ואני חייבת לספר לכם משהו אישי. היכולת שלי להתחבר אל הרגשות האלה, כהיסטוריון, אל הרגשות האלה של הצעירים והצעירות הערבים, באה ממקום מאוד עמוק, שלי בתוך הבית שלי, בתוך הבית הפרטי שלי. אני גדלתי במשפחה עם אבא מאוד פטריארכלי, היה סדר מאוד ברור. אבא הוא זה שהחליט, הוא זה שקבע, הוא זה שניהל את סדר היום שלנו כמשפחה, ולימים בנערותי הרגשתי שבעצם אני מורדת בסדר הפטריארכלי הזה, ולאט לאט שהפכתי גם לאישה ומבוגרת יותר, הבנתי כמה חונק הסדר הפטריארכלי הזה. והיכולת שלי להתחבר בעצם לרגשות האלה של אותם צעירים, באה ממקום מאוד אישי, גם שלי עם עצמי, כנערה מתבגרת, שהבינה מה זה סדר פטריארכלי, וכמה הוא יכול לחנוק רגשות, הוא יכול להפעיל ריסון רגשי, למנוע מאיתנו מלהביע את החלומות שלנו, את השאיפות שלנו, וכמה המקום הזה הוא כל כך משמעותי. והיום, כשאנחנו מסתכלים על מה שקורה בנגב, על מה שקרה כאן במאי ויוני, שומר חומות, אי אפשר לא לקחת את הספר הזה, ובעצם להפוך אותו באמת למקור השראה, להבנה של התקוממות פוליטית. למה הצעירים והצעירות הערבים
התנהגו כפי שהם התנהגו בשומר חומות. למה הבדואים, הצעירים והצעירות הבדואיות נוהגים כפי שהם נוהגים עכשיו? אם תקראו את הספר הזה, יהיו לכם הרבה מהתשובות שאתם שואלים את עצמכם. הוא מכיל ממש הרבה מאוד מהמופעים שאפשר לראות היום במה שמתחולל בנגב ומה שהתחולל פה במאי-יוני. ובכלל, מה שמתחולל בהתקוממויות פוליטיות שאנחנו חווים אותה מעת לעת בתקופה האחרונה. אז אני רוצה לקחת אתכם איתי באמת למסע הנפלא הזה, באמת מעורר השראה שאני חוויתי, ואני מקווה שגם אתם תחוו כשההרצאה תתקדם. אז בראשית הדרך הם אמרו בעצם אל אינסן אוולן, בערבית זה האדם תחילה, זאת אומרת הרצון שלהם לומר לשלושת האבות, אנא, אני, תסתכל עליי, תביט עליי, אני מוכח פה, אתה לא יכול להמשיך להתעלם ממני. ומה שהם אמרו בעצם, זה לא האופן שבו המערב מסתכל על האינדיבידואל, אלא הם אמרו, אנחנו רוצים להיות, להמשיך להיות חלק מהקולקטיב הערבי, מהמשפחה הערבית המסורתית, אבל אנחנו רוצים לשנות את המיקום שלנו בתוך המשפחה, לא עוד כפופים לאב שדורש מאיתנו ציות עיוור, לא עוד כפופים לאב שמסרס אותנו, והם השתמשו הרבה מאוד במילה סירוס, ואנחנו נראה תכף בתמונות. ובעצם הם אומרים פה בערבית, בגרפיטי הזה שהופיע על אחת הקירות בסוריה, שבעצם על סאורה, המהפכה או המרד, תזכירת דוחול, זה כרטיס כניסה, ולייסה תזכירת בעצם חורוש של יציאה, זה לא כרטיס יציאה, אנחנו לא רוצים לצאת מהקולקטיב, אנחנו רוצים להישאר בתוכו, ולכן היה חשוב להם מאוד לאורך כל הדרך לומר, סאורתונה הדיפה, תחמילו קיימן אינסניה ולייסה אינטיקמיה. עכשיו אני מתעקשת להקריא לכם את זה בערבית, למרות שאני יודעת שברור לי שהרוב הגדול כאן לא יודע את השפה הערבית מן הסתם, אולי אני טועה, אני מקווה שאני טועה, שמי שהגיע למפגש הזה גם יודע את השפה הערבית, אבל אני מתעקשת להשמיע לכם את הערבית, כי זו שפה נפלאה, זו שפה עשירה, זו שפה של השכנים שלנו, חשוב, אנחנו חיים במזרח התיכון ואנחנו מיעוט במזרח התיכון, כדאי לנו לא לשכוח את זה, אנחנו מיעוט, אנחנו רוב במדינת ישראל, אבל אנחנו מיעוט במזרח התיכון, ומן הראוי שנדע את השפה הזו. אחרת, איך נחקור, איך נדע, איך נלמד, איך נקשיב. אז סאורתו נהדיפה תחמילו קיימן אינסניה, הם אומרים, שבעצם המטרה של ההתקוממות שלנו, של המהפכה שלנו, היא בעצם למען ערכים אינסניה, הומני, ולייסת אינטיקמיה, ולא נועדו בעצם לצורכי נקמה. ואנחנו רואים פה איך הם מתאימים את התמונה, את הציור של אז'אן דה לקרואה, אותו תייר צרפתי שהשם של התמונה בעצם החירות תוביל את העם. אז אנחנו רואים את הצייר איהם ג'ומאה, איך הוא לוקח את אותה תמונה, אבל מתאים אותה בעצם לתרבות השמרנית, המסורתית, ומכסה את שדיה של האישה, ובעצם במקום רובים ובמקום אקדחים, הוא שם בידיהם ענפים של עד זית כדי לומר פנינו לשלום, פנינו לא לאלימות. אז הפרק הראשון של הספר מדבר על הלמות מפחד. שנים ארוכות, עשרות שנים, הצעירים והצעירות האלה מתו מפחד. הם והמשפחות שלהם. הם מתו מפחד משום שההורים שלהם הבהירו להם שאם אתם תעזו למחות נגד השליט, או לגנות את השליט, או לבקר את השליט, הוא ידאג לכך שלא תהיה לא לכם עבודה, לא לנו עבודה, לא נוכל לפרנס אתכם בכבוד. לכן ההורים כפו עליהם, שתיקה. והתחלנו לראות, התחלתי לראות בעצם כשהתחלתי לחקור, your fear is the power, is their power. הפחד שלכם זה הנשק שלהם, הנשק של האב הפוליטי, האב השלטוני, וצריך בעצם לשבור את הדבר הזה, לנפץ אותו. ואמל קינאוי, אומנית מצריה, לוקחת בעצם 15 גברים ומבקשת מהם לקרוא על ארבע
ברחוב סואן מאוד בקהיר, כדי לומר, אתם בעצם מפגינים את שתיקת הכבשים. אתם שותקים כמו כבשים. את הלמות מפחד היא בעצם הראתה במרחב הציבורי באמצעות המיתג הזה. היא כמובן שילמה על כך, עטרו אותה, והיא נאלצה מאוחר יותר גם לעזוב את מצרים. הפחד היה פחד משתק, והצנזורה הייתה צנזורה פנימית. כל אחד מהם אמר, בעצם שוכן בתוכי שורתי דחילי, בעצם שוטר פנימי שמשתיק אותי, שאני לא יכול בעצם להדהד את המחשבות שלי, את הרגשות שלי. אבל את המצוקות האלה, שנמשכו הרבה מאוד שנים, קלטה מדינה קטנה במפרץ הפרסי, שקוראים לה קטר. והיא לקחה את המצוקות האלה, ניצלה אותם, השתמשה בהם, והפעילה אימפריה תקשורתית שלמה, שערוץ אל-ג'זירה היה בקדמתה, אחר כך היא השתמשה בכישורים של עזמי בשארה, חבר הכנסת לשעבר, ובכישורים של יוסף אל-קרדאווי, חכם ההלכה האיסלאמי, כדי לומר לצעירים, הנה יש לכם בימה, אתם יכולים בעצם להפיל ולהדיח את השליטים, והנה אנחנו נותנים לכם מיקרופון ועדשה, אתם יכולים להדהד את השיח המהפכני ממקום למקום ולכבוש את דעת הקהל הבינלאומי ולהביא בעצם להפלתו של המשטר. באמצעות הערוצים האלה שחתרו תחת המשטרים הערבים, אל-ג'זירה בעצם עשתה שיימינג, סוג מסוים של שיימינג לאותם צעירים, ועודדה אותם להתבייש בסירוס שקפו עליהם ההורים שלהם, ולצאת ולהדהד את השיח המהפכני. אילו אל-ג'זירה, אילו קטר, אילו יוסף אל-קרדאווי, ואילו עזמי בשארה, באמת ובתמים, היו מתכוונים באמת לתת ייצוג אמיתי למצוקות האלה של הצעירים, ולדאוג שיבואו משטרים ליברליים ודמוקרטיים במקום המשטרים הדיקטטוריים, הייתי אומרת, אומרים, שוקרן, תודה, תודה לך, קטר. אבל זה לא היה המקרה. הסיפור היה שקטר בעצם רצתה במקום אותם משטרים שהיא דאגה באמצעות הצעירים האלה להפיל, היא הביאה להם משטרים אסלאמיסטיים. את מורסי במצרים, את רשד אל-רנושי בתוניסיה, בלוב, וכך הכל היתר, ובתימן. והסיפור הזה של תנועת האחים המוסלמים, שיוסף אל-קרדאווי מייצג אותה, הסיפור של לאומיות ערבית שעזמי בשארה מייצג אותה, את הדבר הזה בעצם הם ניצלו לרעה. הסיפור הזה בעצם של ההתקוממויות, ההנאה של הצעירים האלה, הניצול הציני של המצוקות המאוד אמיתיות שלהם, היה באוכריהם, ואנחנו רואים איך שתפו את כל המדינות המתקוממות האלה, לאן הם הגיעו. חלקם החליפו במקום המשטרים הקודמים, הדיקטטורים, באו אחרים, תקופה מסוימת בא מורסי, שבעצם היה רק בחליפה אחרת, אבל אנחנו רואים מה קורה היום, כל המשטרים הם עדיין משטרים דיקטטורים. אז היא בעצם ייצאה את הצעירים האלה להתעורר מבושה, ולנער את הבושה, ולהתקומם, אבל ראו מה היא הביאה עליהם בסופו של יום. אז בהתחלה, אל-ג'זירה נחשבה בעצם לפרידום, לשווה לפרידום, לחופש, לחירות, אבל מהר מאוד התחילו להבין שאל-ג'זירה בעצם מעוררת פיתנה, מלחמת אחים. אנחנו רואים את עזמי בשארה פה באמצע עם האמיר הקטרי, תמים, אנחנו רואים בצד ימין את יוסף אל-קרדאווי, חכם ההלכה, שהאמיר הקטרי שולח אותו בעצם לתת לגיטימציה בכיכרות השחרור, הוא שולח אותו לטוניסיה, הוא שולח אותו ללוב, הוא שולח אותו לתימן, הוא שולח אותו למצרים, כדי לומר למפגינים, יש לכם לגיטימציה דתית בעצם להדיח את השליט, ואותו עבדל עזיז, אנחנו רואים אותו בצד שמאל, הבחור הצעיר הזה, מספר לאלג'זירה
איך עזמי בשארה היה הבאוסלה, היה המצפן שלנו, הוא חינך אותנו, הוא לימד אותנו הרבה מאוד שנים את המינוח המהפכני. יש לי כמובן עוד הרבה מאוד שעות על הסיפור הזה של עזמי בשארה, ולמה זה מדאיג אותי מאוד, ובעצם היום אני רואה איך אלג'זירה, איך עזמי בשארה, מחלחלים את השיח הזה לערבים הפלסטינים ולערבים הישראלים, ובעצם בסופו של דבר יגררו אותם למקום, ידרדרו אותם למקום אלים, למקום בעייתי מאוד, וחלק מהצעירים האלה ימצאו את עצמם מאחורי סורג ובריח. ולכן הסיפור הזה, הפרק הזה שנקרא להתעורר מבושה, סיפור מאוד חשוב. היום כתבתי פוסט בדף הפייסבוק שלי, איך אלג'זירה נותנת מיקרופון ומכוונת את עדשת המצלמה לבחורה בדואית בשם עדן חדוג' שבעצם עומדת ובשפה אנגלית רהוטה מספרת על המצוקות האמיתיות של הבדואים. אבל מי שאינו קולטת מה מתרחש ממש בדקות בשניות הספורות של תחילת הרעיון הזה איתה, היא מתחילה לדבר ואז היא אומרת, אני עומדת לפני הכפר והיא נעצרת, ואז השדרנית של אלג'זירה אומרת לה את שם הכפר. ואז היא מתחילה את כל הטקסט המדוקלם. זאת אומרת, מישהו מפיק פה את האירוע מהמצוקות האמיתיות של הבדואים, אבל בוחר בעצם דוברת עם שפה אנגלית רהוטה, שתכבוש בעצם את דעת הקהל הבינלאומית, והסרטון הזה הפך להיות ויראלי, אבל הבחורה הזאת היא בכלל לא מהמקום. היא כנראה מרהט או מאיזשהו יישוב אחר, מה לה ולכל המצוקות של אותו כפר בלתי מוכר, שהיא אפילו לא יודעת את שמו. זאת אומרת, יש פה, ואלג'זירה, כמו שהיא עושה עכשיו בנגב, עשתה בשייח' ג'ראח עם מונא אל-כורד, שבעצם לומדת דיגיטציה, בהדהוד של שיח מהפכני בדוחה, ואחר כך בא עם זה לשייח' ג'ראח. זה לא מוריד כהוא זה מהמצוקות האמיתיות בשייח' ג'ראח, מהמצוקות האמיתיות בנגב, מזה שהמדיניות הישראלית צריכה להשתנות. זה לא מוריד. אבל אלג'זירה מדרדרת את זה למקום אלים. וכדאי שנסיר את המסכה מהערוץ המאוד מסוכן הזה. אז הפרק הזה, שבאמת פרק מאוד נרחב שאני כותבת על העניין הזה. הפרק השלישי, לכעוס על שלושה אבות. בעצם זה פרק שמדבר על סאורת אל רדב, על מרד שבא מתוך כעס, כעס עמוק, זעם עמוק, על הסירוס. ואנחנו רואים את התמונה הקשה הזאת, שמלמדת על הסירוס הזה, של הצעירים, אנחנו רואים איך הזאבים וכלבים בעצם, הם ממש טורפים את האזור של הגבריות, את אזור האיבר המין של הגבר. אנחנו רואים את האקדח שמכוון לשם, ובעצם אנחנו רואים את הזעקה המאוד כואבת על הסירוס. אנחנו רואים את התמונות האלה, את הציורים של ויסאם אל-ג'זאירי, סליחה, שבעצם לוקח את ההשראה מהאדם הויטרובי של ליאונרדו דה וינצ'י, שמסמל שלמות, ואנחנו רואים איך השלמות הזו של גוף האדם נשברת בסוריה, נשברת במצרים, איך השליט בעצם שובר את גופו ונפשו ורוחו של הצעיר הערבי. אנחנו רואים את התחינה אל האבא, אל מג'ד, ללמג'הולין, בעצם התפארת, התהילה לאלמונים, לאלה שאף אחד לא סופר אותם, שהם מפקדים מהשיח, ובעצם הבקשה היא, רחמונה, אחמלו עלינו. אנחנו רואים את הזעקה של הילדים הקטנים, שמדברים על יתמות, על היתים, חאפז קטלה ג'די, בשאר קטלה אבי. הם מדברים על הטבח שעשה חאפז אל אסד, האב, בעצם בסבים שלהם, ואיך הרג בשאר את האבא שלהם. זאת אומרת, דור רודף דור, והשליט מתאמר בו. אנחנו רואים את הילדה הזו שאומרת, סבי מוברק גנב את העתיד שלי, מוסתקבלי. ופה בעצם
הזעקה המאוד גדולה של הצעירים האלה אל מול האב הפוליטי. אנחנו רואים את העם מזרע האב אל מול הממשלה, אל מול הממשלות הנהנתניות, אלה שבעצם משמנות את כל המקורבים שלהם, את בני המשפחה הקרובים שלהם, ובעצם זורקים עצמות לבני עמם. אנחנו רואים איך נכנסים לתוך מערכת חינוך בני אדם, ויוצאים ממנה חמורים. אנחנו רואים איך בשאר אסד, ואנחנו רואים איך הגנרלים המצרים בעצם לוקחים את האל סטורן, כיצד הוא בעצם נהג לאכול את ילדיו, כדי למנוע את התממשות הנבואה שאחד מבניו ידיח אותו, ובעצם משליחים אותה או מכילים אותה על הגנרלים במצרים ועל בשאר אסד כקניבלים שטורפים בעצם את בני עמם. הנה אנחנו רואים פה את אלטנטאווי, שיש בעצם אישה בין שיניו, ופטר רובנס, אנחנו רואים את התמונה הקשה הזאת. אנחנו רואים גם את הכעס הגדול מאוד שהיה להם על הנשים, על נשות הדיקטטורים. ובספר אני מקדישה בעצם לשתי נשים מקום, סוזן מובארק, אשת מובארק, וטרבילצי לילה, אשתו של זן אבדן, אבו איבן עלי, שהוא בעצם השליט בטוניסיה. וסוזן מובארק מופיעה גם בדמות האלה המצרית טאטו, הם לוקחים בעצם, הם שואבים מהמורשת הפרעונית, והיא מסמלת את האהבה והאימהות, ולתידה האל בעצם תוס, שהוא סמל של המוסר והצדק, ומה בא לראות בעצם התמונה, הציור הגרפית הנפלא הזה של אלה עוד במצרים. היא באה לסמל את הפער, באמת התהומי, בין הדימוי של סוזן מובארק, כפי שהיא הדהדה אותו לבני עמה, שביקשה מהם לקרוא לה ממא סוזן, אבל בעצם היא לא הייתה אם שהייתה אמורה לדאוג לרווחת בניה, ואנחנו רואים פה איך היא מניקה, אמורה להניק את בניה, אבל היא לא באמת הניקה אותם, אלא היטטה צדק. אנחנו רואים את הכעס המאוד גדול על האב החורג המערבי, שגם כלפיו היה להם הרבה מאוד טענות. הם ראו בו מי שדורס את התרבות הערבית, ומנסה בעצם לדרוס אותה באמצעות התרבות המערבית, ולהכיל את הנורמות התרבותיות המערביות בתוך החברה הערבית, גם אם זו לא רצתה בה. ואנחנו רואים איך האנטי אדיפוס שמופיע על קיר בתוניסיה על ידי חבורה שנקראת אהל אל-כף, ואני יצרתי איתם קשר, וזו חבורה מאוד מאוד מעניינת, הם גם הרשו לי להשתמש בספר בציורים שלהם, בציורי גרפיטי, זה לא מובן מאליו, כי היום לעשות כל מיני עסקי נורמליזציה עם ישראל, לא בכל המדינות זה עובר חלק, ובמיוחד לא בקרב העמים עצמם. מילא המנהיגים, אבל לא העמים. והם הרשו לי להשתמש גם הם וגם ציירים מסוריה ומתימן, והפלא ופלא דווקא ממצרים, הייתה רק אחת שהסכימה, כל היתר בכלל לא ענו לי. אלה שלכאורה יש לנו איתם הסכם שלום. אז אנחנו רואים בעצם את הכתובית הזאת אנטי אדיפוס. ומה הם רצו לומר? הם רצו לומר, אנחנו לא כמו אדיפוס, אנחנו לא רוצים להרוג את אבינו, אבל אנחנו רוצים שהוא ישנה את ההתנהגות שלו, שהוא יתקן את דרכיו, ושהוא לא ילך אחרי העולם המערבי בעיניים עצומות, ולא יאפשר לעולם המערבי לעשות בנו ככל העולה על רוחו. אנחנו רוצים להשתנות, אבל אנחנו נשתנה מתוך עצמנו, מתוך התרבות שלנו, על פי הערכים שלנו, ולא על פי תכתיבים. אנחנו לא רוצים להיות חקייני שוליים של העולם המערבי. והעולם המערבי נתפס כעולם צבוע בעיניהם, משום שרבים מהם הלכו ללמוד בעולם המערבי, באוניברסיטאות המערביות הכי נחשבות. הם חזרו חזרה עם כל המטענים שהם ספגו שם. הרבה מאוד ליברליזם, הרבה מאוד דמוקרטיה, הרבה מאוד פלורליזם וסובלנות כלפי האחר, וכשהם באו להכיל את כל הערכים האלה במדינות המוצא שלהם, במולדת הערבית שלהם, הדיקטטורים הערבים לא אפשרו להם. ובעצם העולם המערבי המשיך לתגמל, המשיך לתמוך, המשיך לגבות את המשטרים הדיקטטוריים,
בהתנהלות שלהם אל מול הצעירים האלה. והצביעות הזאת הרגיזה מאוד את הצעירים בעולם הערבי. ולכן במקום קוקה קולה, הם אמרו מקה קולה. והם כתבו, Why did you kill my family? הם שאלו את האמריקאים, למה אתם הורגים את המשפחות שלנו בכל הטיסות שהם עשו מעל תימן? אבל ההתקוממויות האלה התחילו מתוך מקום של כעס. אבל אתם יודעים, כשכועסים, אז בעצם הכעס בא לאותת למי שאתה כועס עליו, תתקן את דרכיך כלפיי, כי אני כועס עליך, יש לי ציפייה שתשתנה, ולכן גם אני מפגין כלפיך כעס. אבל כשהכעס הזה הופך להיות שנאה, זה כבר סרט אחר, זה כבר סיפור אחר. וכשהכעס הפך לשנאה, הוא הפך לשנאה משום שהם הבינו שהשליטים רואים בהם מטרות שצריך להרוג. וכשהתחילה באמת הדיפה אלימה וברוטלית של ההתקוממויות, התחלנו לראות בעצם את המעבר של השיח מהמקום הבלתי אלים של כעס בלבד למקום של שנאה ורצון בנקמה. We hate you, מובארק, הם הניפו עם השלטים שלהם והם כתבו בגרפיטי, והם כתבו לא תסלף, לא תסלף, ארחל, לך ולא תסלף. לא תסלף בעצם אין פיוס. ולפני כמה שבועות, כששוטטתי, אני חיפאית, כששוטטתי בוואדי ניסנס, והלכתי לחפש שם גרפיטי, כדי ללמוד בעצם מה היה שם בשומר חומות. מה כתבו הצעירים והצעירות? אחד הסטיקרים היה לא תסלף. אחד הגרפיטי שבעצם הופיעו, אחת הכתוביות, הופיע שם לא תסלף. וכשנתתי הרצאה לפני כחודש בערך, חודש וחצי, למשטרת ישראל, לאותו אגף שאמור להתמודד עם האלימות בחברה הערבית, אמרתי להם, דעו לכם, התפקיד שלכם זה להבטיח שלא יהיה במדינת ישראל הסטיקר הזה, הגרפיט הזה, הכתובית הזאת לא תסלף. כי ביום שתהיה הכתובית הזאת, הבינו שהם הולכים למקום אחר, של שנאה, לא של כעס. והתפקיד שלכם למנוע את הגרפיטי מהסוג הזה, של לא תסלף, ולא בכוח, אלא בשינוי מדיניות כלפי החברה הערבית. הם לא אויבים שלנו. לאהוב את המולדת. אז אנחנו ראינו גם בהתקוממויות הערביות, כמה חשוב היה להם להגיד, אנחנו אוהבים את המולדת, אבל אנחנו לא אוהבים את השליט. השליט הוא לא המולדת. המולדת היא לא אחוזת בית של השליט. היא לא משועבדת לגחמות שלו ולרווחה האישית שלו. ואנחנו לא מסכימים יותר שתהיה מריבה בינינו לבין האב הפוליטי שלנו. אנחנו רוצים מולדת חופשייה ששייכת לכולנו. שייכת לאב הפוליטי שלנו, אבל היא גם שייכת לנו. היא נאהבת גם על ידו וגם על ידינו. ואנחנו רואים איך הרטוריקה הלאומית הזאת של אהבת מולדת באה לידי ביטוי המון בגרפיטי וביצירות שהם יצרו גם בקולנוע, גם בתיאטרון וגם בהצגות הרחוב. Egypt is my mother. מצרים היא אמי. אנחנו רואים את מצרים, את האישה, בעצם בדמות, בצבעי הדגל של מצרים, איך בעצם היא נקראת בין הצעירים במצרים לבין מובארק ובני המשפחה שלו, שאנחנו רואים אותם, את הפרופיל שלהם מצודד ככה מאחורי בעצם בית הכלא שהם נמצאו בו, ואנחנו רואים בצד שמאל את הסמל של מצרים, הנשר, שהוא לא שווה למובארק. המולדת היא של כולנו. הם צבעו בעצם בטבעי הדגל, הם צבעו במילים את האור שלהם, כדי לומר בעצם מצרים היא חלק מהגוף שלנו, היא חלק מהאור שלנו, וסמלי הזהות בעצם הלאומית חקוקים עמוק בתוך הלב, בתוך הגוף שלנו, ובעצם זה המורשת ההיסטורית והתרבותית שלנו, והם קיוו שהרחם בעצם שיולדת את בניה של האומה לא תהיה רחם מושחתת. לא, לא, לא לחוקומת תולד מן רחם פאסד, לא לממשלה שנולדת
מרחם מושחת. אנחנו רואים בעצם את הערבות ההדדית. כמה חשוב היה להם לשדר ערבות הדדית גם ברמת המדינה וגם ברמת המדינות הערביות. ואנחנו רואים את הגרפיטי הזה, אם לא נהיה אחד אחד, נמות אחד אחד. אם מה עשירנו וואחד, רח נמות וואחד וואחד. וככל שהסולידריות הזאת שלהם הלכה והתעמתה, וככל שיותר ויותר אנשים יצאו לרחובות, יותר ויותר המונים קיבלו בעצם ביטחון עצמי ועידוד, ושברו את מחסום הפחד ויצאו לרחובות. בעצם חוכמת המהפכה הייתה, קם מן אח לקה וולידה מן רחם אל סאווה. כמה אחים נולדו לך מרחם המהפכה. ויש פה שינוי בעצם בשיח, ממקום של קשרי דם למקום של קשרים על רקע של שיח מהפכני משותף. אנחנו רואים איך מוסלמים ונוצרים חוברים אלו לאלו, וכל זה רק בראשית, בשלבים הראשונים של ההתקוממות. אחר כך הכל בעצם הפך להיות כאוס אחד שלם. אנחנו רואים את המפה, את המפה שאנחנו רגילים, המפה הגיאוגרפית, שאנחנו רגילים לראות בה סממנים קרטוגרפיים, סממני מקרא, סממני מקרא שאנחנו מכירים, שפתאום משתנים. אנחנו רואים כבר לא את אותם סימנים שאנחנו מכירים של המקרא, של הגיאוגרפיה הפוליטית, אלא אנחנו רואים פה גיאוגרפיה של רגשות. אנחנו רואים איך הם שוטלים בתוך המפות הגיאוגרפיות האלה, לבבות ורגשות, איך הילד בעצם נמצא מחוץ לגיאוגרפיה, מחוץ למפה הגיאוגרפית. אף אחד לא סופר אותו, הוא נפקד מהשיח הגיאוגרפי הפיזי. אנחנו רואים את הזעקה, אנחנו רואים את הערכים, העדלה, אנחנו רואים את הערכים של צדק, של וטן, מולדת, אנחנו רואים את כל זה נשתל, אנחנו רואים את החיים משותפים, האש מושטרק, כל הדבר הזה, כל הערכים, כל הרגשות, בעצם הם שוטלים אותם לתוך המפה הגיאוגרפית כדי לומר, תביטו עלינו, אנחנו חלק פיזי מהמפה הזאת. אבל לא רק, הסיפור היה לא רק בין מוסלמים לנוצרים, היה גם סיפור של הנשים. ואני רוצה לפתוח עם כמה טקסטים, באמת אני אקריא לכם כדי להכניס אתכם לעבירה, מה זה הסיפור של אישה בחברות הערביות. והטקסט הנפלא הזה נכתב על ידי סעדאללה וונוס, מחזאי סורי, כתב אותו ב-1994, והוא בעצם ניבא את הסיפור הזה של ההתקוממויות של האביב הערבי, והוא קורא למחזה תופס על אישרת וולט חאולת, ובעצם המחזה הזה בנוי מארבעה מונולוגים פשוט מופלאים. מי שיודע השפה הערבית, אני ממליצה לו בחום לקחת את הספר הזה, ופשוט לקרוא בו. הוא ספר פשוט נפלא, אני קראתי אותו לסטודנטים שלי, אני קורא להם את הטקסטים האלה בערבית, מתרגמת להם, במסגרת הקורס שאני מלמדת על הספר הזה, ושם בעצם הטקסטים הם פשוט טקסטים מופלאים. אז יש את מומינה, שנושאת בעצם טקסט פשוט מדהים כלפי האבא שלה, כתבתי לבעלה בטעות, אבל המונולוג שהיא נושאת בעצם אל מול אביה, וככה היא אומרת לו. היא באה איתו חשבון מאוד מאוד נוקב. אוי הגבר ירא השמיים, אני רדופה ברוחות רפאים, בריח התשוקה שמילאה את הבית, כילדה ידעתי להבחין בריחות, וריח הזבל היה חזק. אני עוצרת בתוכי את הלחישות, השערוריות. אתה הגבר, ירא השמיים, מעז לדבר איתי על חינוך? האם אתה יודע על האש שקעקעה את גופי וגרמה לו להתבגר קודם זמנו? זו אש התשוקה שלך, תשוקת בנך הבכור שאתה מתגאה בו. זו האש השורפת בדמעות אמי והבושה הכואבת. זו האש בעיניך שרדפה אותי בבית, בחדר השינה ובבית התפילה. האם לא השטן לימד את המשרתות לעשות מעשי פריצות בזימה וגרם להם להתבגר קודם זמנן ואחר כך הטיל על אשתו להסתיר את הבושה?
האמנך יודע שהזונה שהעסיקה את כל על שם ושבתה את ליבו של נקיב אל אשרף, בעלי, הייתה המשרתת בביתנו, ואתה היית המורה הראשון שלימד אותה את אומנות הפריצות והתענוגות. היא מספרת בעצם על הבגידה של אביה באימה עם אחת המשרתות אצלהם בבית, שהייתה גם רקדנית בטן, והוא עונה לה, האבא, את תבואי הביתה. האם את לא מבינה שהמתת קלון שיחתים את כל הבית והמשפחה? אני אסיר תודה למופתי שהסכים שתיכנסי לביתו. מה קרה לך? כיצד השתלט עלייך השטן והוביל אותך כעיוורת אל הזנות וההשחתה המוסרית? איך אראה את פניי בפני האנשים? הרימי עינייך, תסתכלי עליי. מאיפה למדת להתנהג כמופקרת? בכפר שלנו, השם הטוב של האישה נוגע לבני משפחתה לפני שהוא נוגע לה. זהו אסון לאב, לבעל, לקרוב המשפחה. האם זה החינוך שנתתי לך? האם זו ההשכלה שנתתי לך? מראש, כדי שתצטייני יותר מהבנות האחרות, מה קרה לך? לא ייתכן שתתנהגי כך, אלא אם נכנס בחשד או השתגעת. מה שקרה, היא בעצם הופכת לזונה. אותה אישה, שהייתה אישה אדוקה ומאמינה, הופכת לזונה כמרד, בעצם באב ובבעל ובאח, בכל אלה שנאפו עם אותה אישה שהייתה בביתם, ובעצם הטיפו להם מהו מוסר ומהו חינוך. וכשהיא מתעמתת עם המופתי, היא אומרת לו את הדבר הבא. אני שחתסם לתת מן הביצה הרקובה, אז החלטתי לצאת מן הביצה, הביצה בלי יוד, להפוך לים שלא מסריח. באמצעות הזנות אני מסירה מעלי את העיוורון, הפחד, החילול. אינני חושבת שתבין אותי, אבל לא אכפת לי שאף אחד לא יבין אותי. אינני רוצה להיחלש או לסגת. אני יודעת שאני מפסידה. אני יודעת שהתשוקה שלי היא בלתי אפשרית, בעיר שכל אנשיה הם עבדים ואסירים. אבל אני עדיין רוצה להיות ים, ולא בריכת מים אחורה. אני לא רוצה להיות בבעלות איש, ולא רוצה שאף אחד יהיה בבעלותי. כל אחד רוצה להטביע את חותמו עליי. הסרט המצנפת והגלימה, והבט על גופך. הוא כמו מצבה הקוברת בתוכה את שמחת החיים ואת הרצון המלא. הסרט השכבות וחפור בתוך הקבר הזה. נחגוג הלילה ונשלח חיים במצבה הזו. והיא באמת מפתה, מצליחה לפתות אותו, ובעצם להראות שגם המופתי רחוק מלהיות קדוש. אז ראינו בעצם שגם אותם יצירות ספרותיות דיברו על סדר פטריארכלי דקני, צבוע, ולא באמת מחנך לערכים מוסריים. והיו כאלה מהנשים ומהמתקוממות שהחליטו לטלטל את הסדר הפטריארכלי, ולא בטוב, לא מתוך הסדר הפטריארכלי, לא באמצעות קבלת רישיון או קבלת תעודת כשרות, אלא לטלטל אותו באמצעות פורנוגרפיה עם הדבר הכי מתנגש בתרבות. עם עצמה, וגם לא מה, כמובן שלא מהגברים, ושתי הנשים האלה, אליה אל-מהדי ואמינה אל-סבוי, התוניסאית, שתיהן נאלצו בעצם לברוח מארצותיהם, כי הוציאו עליהן בעצם גזר דין מוות. הקריקטוריסטית, דועה אל-עדל, המצריה, שבעצם אומרת לא, היא אומרת לא, נשות כיכר תחריר, הולכות בדרך של סקוטה, הבת של אחנתון, הן גוזרות את שיער ראשן, ושימו לב, במחאה על הנוסח של החוקה שמורסי מנסה להוביל, חוקה שהיא לא כל כך בעד זכויות נשים, ואנחנו רואים איך היא גוזרת את השיער שלה, ויוצרת את הצורה של המילית לא, המילית לא. אנחנו רואים בעצם את המחאה שלה נגד הקלות, הילדות הקטנות שנמכרות לשכים מהמפרץ הפרסי. אנחנו רואים את ההתקוממות שלה אל מול המילת נשים, שאחוז מאוד גבוה במצרים עדיין כולל משפחות משכילות, בעצם קורטות את הדגדגן של האישה כדי לא לאפשר להם את האורגזמה, ואנחנו רואים פה את הקריקטורה הזאת בעצם איך מראה את האישה נחושה עם רגליים יציבות בקרקע, היא עומדת מעל הגבר שמנסה בעצם
לסרס אותה, אבל תרתי משמע, הוא מתחתר. היא מנסה בעצם ליצור סדר חדש. אנחנו רואים בעצם את המוחק, אורה, המוח שלך הוא ערווה, כי אנחנו מכירים את המושג, בעצם כל אישה ערווה, הן אומרות לא, סאוטל מראה סאורה, הקול של האישה הוא מהפכה, בסמטל רג'ול אורה, והשתיקה של הגבר היא הערווה, המוח שלך הוא ערווה. הבלוגרית המצריה המדהימה הזאת, בינה מוחמד, שהיא נתנה לי אישור בעצם להשתמש בקריקטורות, בקומיקס שהיא מעלה לאתר שהיא פותחת, היא יוצרת את דמות הקומיקס אל טהירה, מנצחת, גיבורה, שיוצאת למאבק נגד האיסלאמופוביה ונגד המיזוגיניה, והיא בעצם, שימו לב, משתמשת במילה, בשם, אל-קהירה. אל-קהיר זה אחד משמות האלוהים, משמותיו של אללה, ובעצם היא מוסיפה לה את המרבותה, כדי לומר בעצם, אלוהים, אללה, הוא לאו דווקא ממין גבר, ממין זכר, אלא הוא גם שיכול להיות ממין אישה. זאת אומרת, קריאת תיגר על הסיפור בעצם הגברי הזה. קהירה זה גם מנצחת, כן? בערבית, המשמעות של זה גם מנצחת, ועל קהירה זה בעצם קהיר, היא יוצאת מתוך קהיר. אבל שימו לב, כדי לחולל את השינוי, היא חייבת בעצם לשמור על המסגרת. המסגרת התרבותית, השמרנית, המסורתית, היא אותה על עצמה את החיג'אב, אבל עדיין שמה ליפסטיק אדום. היא שמה את הבעיה, אבל שימו לב, הבעיה כבר מראה את הקווים המאוד ברורים של החזה, של השדיים, זאת אומרת, זה כבר לא אותה הבעיה רחבה, אלא אנחנו רואים פה קריצה למקום אחר. אבל אנחנו רואים איך הם עושות את השינויים האלה, שהם לא פשוטים מבחינתם, לטלטל את הסדר הפטריארכלי לא מובן מאליו לעשות. לכן הן עוברות דרך רטוריקה לאומית, הן משתמשות ברטוריקה הלאומית כדי לתת לעצמן לגיטימציה למאבק שלהם, ולהגיד לא רק מאבק על זכויות אדם, מאבק גם על זכויות נשים, אבל הן עוטפות את הדבר הזה ברטוריקה הלאומית. אנחנו רואים בעצם את התבנית נוף מולדתה, כן, אנחנו רואים את הגוף שלה כמו גיאוגרפיה, אנחנו רואים את השיער בצבעים של הדגל המצרי, אנחנו רואים את העגילים שהיא עונדת, בעצם אנחנו רואים גם את הצלב וגם את הסהר, זאת אומרת, נשארת עדיין בתוך הרטוריקה הדתית והלאומית. סמירה איברהים. סמירה איברהים הפכה לסמל. היא הפכה לסמל משום שהיא חוותה מבחן בתולים, שבעצם עברו אותו הרבה מאוד מנשות מצרים שיצאו להתקומם, ונעצרו על ידי קציני צבא, וקציני הצבא האלה ערכו בהם מבחני בתולין, כדי להוכיח שמדובר בנשים מופקרות שיצאו אל הרחובות, וצריך להשיג אותם במיד אל הספירה הביתית. סמירה איברהים מחליטה להגיד לא, והיא תובעת את הרופא שביצע בה את מבחן הבתולין, מגישה תביעה לבית משפט, והיא זוכה גם לתמיכה של אביה, אבל כמובן בית המשפט גם הוא על ידי, מנוהל על ידי גברים, שמרנים, וכמובן שהיא לא זוכה. אבל היא זוכה להרבה מאוד הד במרחב הציבורי, ואנחנו רואים את התיאור הזה המדהים, שבעצם מקשט את הרחובות בקהיר. אנחנו רואים את הסיפור של הבלוברה, של החזייה הכחולה, גם הוא סיפור מאוד מאוד עצוב של בחורה, שהשוטרים המצרים מתעמרים בה, ולעיני כולם תולשים את הבגדים שלה ומשאירים אותה עם חזייה, באמת משהו שלא נהוג לעשות ולנהוג באישה במרחב ציבורי. אבל הרצון היה להראות שהיא עברה את הגבולות, ולכן אך ורק היא אחראית למה שקרה לה. באמצע אנחנו רואים תמונה באמת קשה של ויסאם אל-ג'זאירי, אותו צייר סורי שהייתי איתו בקשר לאורך זמן, כי לא היה פשוט להשיג ממנו אישור להשתמש בציורים שלו, הוא לא כל כך הסכים בהתחלה, הוא חסם אותי בפייסבוק,
וניסיתי, נכנסתי דרך הפייסבוק של בעלי, כדי לשכנע אותו שאני באה ממקום טוב, שאני באה לתת בעצם קול לכל אותם מודרים וכל אותם מהפכנים, ולמרות שאני ישראלית, זה לא בא ממקום של בעצם אוריינטליסטי או יהיר או מתנשא. והוא עשה לי מבחן ממש, שאל אותי מה דעתי על פלסטינים, ואם אני בעד מדינה פלסטינית, ממש עשה לי תחקיר ביטחוני כמו שנאמר, ובסוף בסוף הוא הסכים, ואפילו השיחה הסתיימה בלבבות, והבטחתי לו שכשאני אגיע הוא היום נמלט מסוריה, הוא חי בדרזדן, והבטחתי לו שכשהספר יצא לאור אני אשלח לו אותו למרות שהוא בעברית. ובאמת איש יקר, שאני ממש מודה לו שאפשר לי להשתמש בציורים שלו. והציור הזה הוא ציור מאוד קשה. הוא מראה בעצם את איבר המין הגברי, חודר בעצם ממש את איבר מינה של האישה, של ילדות קטנות, שחוות התאמרות ותקיפות מיניות קשות, כתוצאה מכל מה שמתרחש היום בסוריה, ואיך בעצם המשפחה הסורית התפרקה לגורמים. הם שברו את מחסום הפחד. כל הרגשות האלה חברו, התקבצו, ובעצם התפרצו בשבירת מחסום הפחד, ונוסף בעצם אזור במוח של האדם שנקרא אל-סאורה. מעבר לחוף, לפחד, לעצב, לספקות, לייאוש, נוסף מקום שנקרא סאורה, נקרא בעצם מהפכה, והם אמרו לו. הם לא הסכימו יותר לסדר היום, לא בתוך הבית הפטריארכלי הפרטי שלהם, לא בתוך הסדר הפטריארכלי שכופה עליהם השליט, האב הפוליטי, וגם לא האב המערבי. ואנחנו רואים איך בהי השיהאב, היסטוריונית לאומנות ואומנית, שבעצם לקחה השראה מהקליגרפיה ומההיסטוריה, מהמורשת ההיסטורית והתרבותית הערבית, ובעצם כותבת את הלא לכל מיני דברים, לא למועצה הצבאית, לא לאבטלה, לא לעוני, בכל מיני צורות קליגרפיות של האותיות. לא, אני השגתי את הספר הזה מהולנד, קשה מאוד להשיג אותו, שלחתי חברה של אחי לרכוש לי את הספר הזה בחנות של מוסלמים, וגם שם היא עברה תחקיר לפני שהסכימו בכלל לתת לה את הספר הזה, זה ספר שמאוד קשה למצוא אותו, ואני רכשתי אותו, ספר באמת מרתק לראות את כל ה... זה למעשה איזשהו מיזם שהיא עשתה כדי לומר לא לעולם המערבי, היא עשתה אותו בברלין, והיא התבקשה להכין מיזם תרבותי לכבוד 100 שנה לאומנות ולתרבות הערבית, והכתיבו לה מה לעשות, והיא מאוד התרכזה. ואז היא החליטה לקחת את המילית לה בקליגרפיה, ולמצוא את כל הצורות הקליגרפיות שהמילית לא מופיעה, והיא ארזה את זה לתוך ספר, והספר הזה הופיע במוזיאון בברלין, שם בעצם היא השתתפה בתערוכה, וכשהתחילה ההתקוממות במצרים, היא לקחה את הספר, הגיעה איתו למצרים, ובעצם הפכה את הקירות במצרים להדהוד, של מה שהיא אמרה לא לעולם המערבי, באה ואמרה לא לאב הפוליטי במצרים. אז אנחנו רואים איך כל בעצם ההיפוך שהם יצרו, אם קודם אנחנו פחדנו מהמשטר, עכשיו תורו של המשטר לפחד מאיתנו. והם כתבו גרפיטי, חפי מינה יא חוקומה, עכשיו תורך לפחד מאיתנו. והפכו בעצם ללאג ולקלס, את גדאפי ואת כל השליטים האחרים. הם היו נכונים להקריב גם נפשם. אנחנו רואים הרבה מאוד מהצעירים המצרים שאיבדו את העיניים שלהם, כתוצאה מצלפים שעמדו על הגגות וצלפו בעיניים של רבים מהם. ואנחנו רואים את הגרפיטי הזה על הקירות, שנועד להראות לעולם מה עשו להם אותם שוטרים מצרים ואותם אנשים שהחליטו שלא מתאים להם לשמוע את הקולות האמיתיים של אותם צעירים שיצאו לרחובות. אז יש שני דברים שעדיין הם כמו עול, כמו משקולת על האביב הערבי, על החברות הערביות. אחד זה הסדר הפטריארכלי, והשני זה האסלאם הרדיקלי. אם הם לא ייפטרו משני הדברים האלה,
יהיה להם קשה מאוד, קשה עד מאוד, לכונן משטרים דמוקרטיים. דמוקרטיה לא מתחילה רק בהליכה בבחירות, להצביע בבחירות. דמוקרטיה מתחילה קודם כל בתוך הבית, בתוך מערכת היחסים בין האבא לבין בניו, בין האם לבין בנותיה. וכמו שאמרה נוואל סעדאווי, הדמוקרטיה מתחילה בבית. ואני רוצה ככה ממש בקצרה לומר לכם שגם עכשיו בסיפור של הנגב אפשר לראות ממש דברים שרק לפני כמה ימים קראתי עיתונאי שהוא משתייך לתנועה האסלאמית פה בישראל, שכותב על האתגר שמציבים החיכוכים בין השוטרים ואנשי כוחות הביטחון לבין הנשים הבדואיות, שזה בעצם מאתגר את הגבריות של הגבר הבדואי. הוא אומר על מורווה ועל קרמה ועל רוג'ולה, חתר, בסכנה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שכשאנחנו לוקחים צעירות לתוך ניידות משטרה, אנחנו בסופו של דבר מסכנים את הגבר הבדואי ושולחים אותו ודוחקים אותו למקומות שהוא יהפוך לאלים. ולכן הרבה פעמים, מעבר להיותנו צודקים, אנחנו צריכים לנהוג חוכמה. בספר הזה יש הרבה דברים חכמים, ולא משום שאני חכמה, אלא משום שאני קראתי הרבה מאוד את מה שהם עצמם סיפרו, שרו, מוזיקת ראפ, יש הרבה מאוד קטעים בספר של מוזיקת ראפ, שרו, סיפרו, כתבו, זעקו את המצוקות שלהם, וצריך לתת קשב לדבר הזה. אם לא ניתן קשב, בסופו של יום, כל הסיפור של רגשות יהפוך מהר מאוד מאוד מהר להתקוממויות אלימות. זהו, עד כאן. כמה זמן לקח לך עד שהספר הזה יצא לאור? כמה שנים עבדת עליו? התחלתי לעבוד עליו, אני סיימתי את הספר שלי על יאסר ערפאת ב-2015, ב-2016 הוא יצא לאור, כבר ב-2015 התחלתי לאסוף חומרים על האביב הערבי, והוא יצא לאור ב-2021, זאת אומרת כמעט 6 שנים, הרבה מאוד זמן לוקח לעבוד על ספר, במיוחד ספר כזה שיש בו כל כך הרבה מקום של רגשות, ואתה מתגלגל ממקום למקום, והאינטרנט הוא באמת, תראו, רשתות חברתיות, זה מאפשר לנו, החוקרים, תצפית אנתרופולוגית, אתה לא חייב לשבת בתוך החברה עצמה, בתוך האוכלוסייה עצמה, אנחנו יכולים בעצם להשתמש ברשתות החברתיות, באינטרנט, זה ממש קופסה שחורה, שהיא בעצם צוברת בתוכה כל כך הרבה דברים חשובים, למשל היום, רק אם תסתכלו על מה שקורה בנגב, בלחיצת מקלדת אתה שם, אתה בתוך השטח, הם מעלים סרטונים ואתה חווה יחד איתם, ובאמת כשאני מלמדת את זה בשיעורים שלי, את הסטודנטים, אני מלמדת את יש קורס שנקרא האב הבן ורוח המהפכה, על האביב הערבי, אז בסוף כל סמסטר, כמעט בכל סוף, סוף כמעט בסיומו של הקורס הזה, תמיד, תמיד, הסטודנט או סטודנטית ואומרים, תקשיבי, הרגשנו שהיינו בתוך כיכר תחריר, כי גם אני מראה להם את הסרטונים, ואני משמעה להם את השירים, את המוזיקת ראפ, את כל השירים שהם שרו, אנחנו חווים ממש את כל הציורים, אני מציגה את הציורים, אז באמת לוקח הרבה מאוד זמן, ועד שמחקר כזה בכלל מבשיל, ועד שבכלל אתה מבין, איך אתה רוצה לערוך אותו, ובאמת כהיסטוריונית, בישראל היסטוריונים אין הרבה שנוגעים ברגשות, אין הרבה, יש אבל לא הרבה, לעומת זאת בארצות הברית, בבריטניה ובצרפת, הסיפור הזה של הענף הזה שנקרא היסטוריה של רגשות מאוד מפותח, מאוד מאוד מפותח, ואני חושבת שבאמת הספר זכה גם בפרס בת לא בכדי, ואומרים השופטים, הם כתובים גם בחלק האחורי של הספר, הם עצמם אומרים שזה ספר באמת פורץ דרך, משום שהוא בעצם פעם, לא ראשונה, אבל בהחלט מביא את ההיסטוריה של רגשות, הוא מביא
הוא פורץ דרך בעניין הזה, שמביא יותר ויותר היסטוריונים לא לפחד לגעת במקום הזה. זה לא מקום שמור רק לפסיכולוגים. היסטוריונים יכולים לגעת במקום הזה ולהסתכל עליו בהיבט של, מהבחינה, מהפריזמה של בעצם הפריזמה התרבותית. זאת אומרת, איך ריסון רגשי, מה הוא עושה לאנשים, ואיך נורמות תרבותיות שקשורות לרגשות, נמאס לצעירים האלה, נמאס להם מהנורמות המאוד נוקשות מבחינה רגשית, ואיך הם פורצים את העניין הזה ואיך הם מבקשים לשנות אותו. אז אפשר לגעת בזה, חשוב לגעת בזה, כי זה היום מוקד הסיפור. ואם נבין את זה פה בישראל, ואני חושבת שהספר הזה צריכים 120 חברי הכנסת במדינת ישראל לקרוא אותו, לקרוא אותו, כדי להבין לאן פנינו. אני אקריא לכם, אני אקריא, בהקשר של מה שאורלי שאלה, אז אני אקריא לכם מה שכתבה לי דוקטור ראוי אבורברה. דוקטור ראוי אבורברה היא מפקחת על לימודי ספרות במגזר, בחברה הערבית, אני לא אוהבת להגיד מגזר, בחברה הערבית, והיא סופרת, היא סופרת ערבייה בפני עצמה, מאוד מצליחה, לא מזמן הוציאה ספר שנקרא על חופי נדודים, אני ממליצה לכם מאוד לקרוא אותו, והיא כתבה בדף הפייסבוק שלי את הדבר הבא, על הספר הזה, האב הבן ורוח המהפכה, ואין יותר משמח מזה לקבל באמת מאישה ערבייה את המילים האלה. היא כתבה, ספר מדהים, אתה קורא ספר מחקר מרתק, גם פוליטי, גם סוציולוגי, גם היסטורי, גיאוגרפי וספרותי. כל פרק חדש אתה שואל את עצמך, מה יש עוד לקרוא? אתה חושב לדלג על כמה שורות, או על פסקה, ומופתע שאתה לא יכול. בכל שורה יש משהו מעניין וחדש. קורא וקורא שוב, וקורא לחברים, ודנים סביב הנושא. דוקטור רונית, כל הכבוד. לפי דעתי, כל ערבי חייב לקרוא את הספר. אין יותר מזה. אני חושבת שזה באמת המשוב הכי משמח שקיבלתי, מעבר לכל באמת הקולגות שלי באקדמיה, שבאמת החמיאו על הספר, ובאמת אמרו מילים טובות, אבל זה היה בשבילי המתנה הכי גדולה, שיכולתי לדמיין שאישה ערבייה, שאחראית על לימודי ספרות ערבית בישראל, תיתן לי. באמת מתנה, ועבורי זה היה אושר גדול. רונית, יש לך כמה שאלות בצ'אט? את רוצה להקריא לי אותם, או שאני אכנס לצ'אט? אני אקריא. אז אלי שואל, אני אקריא את כולן ברצף, ואז אני. אוקיי. אלי שואל, לאן הולך המאבק עם הבדואים? אושרי אברהם שואל, מי מרוויח מכל הבלגן של הבדואים? ועירית פרידמן שואלת, מה את מציעה כדי לסיים את הסכסוך עם הפלסטינים? אוקיי, בסדר. אז קודם כל, לאן הולך המאבק עם הבדואים? זה בידינו, אתם יודעים, מציאות, בני אדם יוצרים אותה. מציאות בני אדם יוצרים אותה. ולכן אני אומרת שאם אנחנו, אני כתבתי את זה גם בדף הפייסבוק שלי, לפני שהתחילה ההתפרצות הזאת של הבדואים, כתבתי, תעצרו, תעצרו ומהר מאוד את הנטיעות, זה מקום רגיש, לא נוטעים במקום רגיש. זה מקום בעייתי שצריך להידבר עליו, שצריך לנהל שיח עם הבדואים עליו. הבדואים הם לא אויבים שלנו. הבדואים הם חלק מהחברה, חלק מהחברה הישראלית, הם משרתים בצהל, צריך לזכור את זה, משרתים בצהל. בדואים שמפרים את הסדר, בדואים שעושים בלגן בנגב, ועם הנשק והברחות וכל הדברים האחרים, אלה צריכים להיענש ביד חזקה, ולהפעיל להם משילות, חוק וסדר. זה הדבר אחד, לא קשור. אבל אסור בשום פנים ואופן. לסמן את כל החברה הבדואית האויבת שלנו, הם לא אויבים שלנו, הם אזרחים במדינה הזאת, וצריך לעשות סדר בכל מה שמתרחש שם. הצעירים שם לא יושבים על ספסל הלימודים, אין שם שום תשתית נורמלית לחינוך, שוק עבודה, שום המדינה הזניחה את האזור הזה עשרות שנים, ובל נתעלה שכל הזעם הזה עכשיו בעצם מופנה כלפינו. אז קודם כל, זה צריך, אנחנו צריכים להבין את זה ולהתחיל להשקיע בנגב, כמו שאנחנו משקיעים בכל מקום נורמלי אחר, אתה שוטט בנגב והמראות שם הם לא פשוטים. ושוב,
בלי קשר לזה שצריך לבוא חשבון עם כל אלה ששמו את האבנים על על המסילת רכבת, והם עושים את כל מה את כל את כל האלימות היומיומית, כן, במשך כבר כמה שנים. אלה צריך לבוא איתם חשבון. וטוב שנזכרנו שצריך לבוא איתם חשבון. זה דבר אחד. כל הנושא של פוליגמיה, צריך לפתור אותו. מה שקורה שם זה שמאפשרים בעצם לשייך הבדואי לשאת נשים, והוא מביא עוד ועוד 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 ילדים, וכל פעם נוטש אישה אחרת, ונוטש את הילדים של האישה הראשונה, ואחר כך של השנייה, ומה שקורה זה שאותם ילדים בעצם מופקרים על ידי אביהם, ומפתחים כל מיני סטיות התנהגותיות. יש על זה הרבה מאוד מחקרים שבדואים עצמם כתבו על זה. פרופסורים בדואים עצמם כתבו על התופעה הזאת. אז גם עם הדבר הזה צריך להתמודד. והדבר הנוסף שצריך לעשות, זה בעצם לסלק, אנחנו אומנם מדינה דמוקרטית, אבל צריך להבין, הסיפור של קטר, והסיפור של ערוץ אל-ג'זיר, והסיפור של אל-ערבי, ערוץ אל-ערבי, שמשוטטים פה באין מפריע, וחותרים תחת אושיות קיומה של מדינת ישראל, והסדר במדינת ישראל, וכבר הרבה מאוד זמן מבהירים פה את השטח, אלה צריכים לשים להם גבולות ומהר. ומי שצריך לשים את הגבולות זה הדרג המדיני, להבהיר לקטר שמדינת ישראל לא הפכה להיות אחוזת בית שלהם, שהם יכולים לעשות בו כל מה שחשקה נפשם. חייבים לעשות את זה. אז זה דבר שני. אז לאן זה הולך? זה בידינו לאן זה הולך. מי מרוויח? הקטרים מרוויחים בזה ביג טעם. משום שהם כבר הרבה מאוד זמן, באמצעות בעלד, צר לי לומר את זה, באמצעות בעלד, עושים פה חריש עמוק, ואז מבשרה, כדי בעצם להפוך את הזהות הלאומית, לדרדר אותה, לזהות לאומנית ולאלימות. וזהות לאומית לא צריך לדרוס לאף אחד. לאף אחד. זהות לאומית צריך לתת לערבים הישראלים, לשאת אותה בגאווה. כנ"ל לפלסטינים צריך לאפשר את הזהות הלאומית הפלסטינית, לא לדרוס אותה. אבל בשום פנים ואופן, לא לתת לפוליטיקאים, ערבים, ויהודים, ויהודים רדיקליים, לנצל את המצב הזה, את המצוקות האמיתיות האלה, ולדרדר בעצם ולדרוס את הזהות הלאומית, להפוך אותה ללאומנית ואלימה. כך היה בשומר חומות, כך עם הבדואים, כך עם הפלסטינים, כך היה בהתקוממויות של האביב הערבי. וצריך להבין את זה. צריך להוריד את המסכה הזאת, פעם אחת ולתמיד, מהקטרים הערוצים, ערוצי התקשורת, אימפריה התקשורתית המטורפת שהם בנו, ואתה רואה, אני רואה את זה, הג'רמק הלכברי, ואולטרה פלסטין, ו-you name it, ואתה רואה איך הם מהדהדים את אותו שיח, איך השיח הזה עובר, ואיך אותם סרטונים עולים, ואיך מבהירים בו את השטח. המצוקות הן אמיתיות, אבל מישהו דואג להבהיר את השטח. המצוקות אמיתיות, ואנחנו צריכים באומץ להתמודד איתם. הגיע העת. ואנחנו תמיד באים באיחור לסיפור הזה. עכשיו, מה אני מציעה עם הפלסטינים? שאלו אותי השבוע, נפגשתי עם אחד השרים, לא אגיד מי, ושאלו אותי מה אני מציעה. אז אמרו לי, אם את היית בקבינט, מה היית עושה? אז אמרתי, אני אומר מה הייתי עושה, אבל קשה לי להאמין שמישהו יש לו בכלל אומץ היום לעשות את הדבר הזה. הייתי אחד. מכנסת ועידה אזורית, שמדיינת, אני מביאה כישראלית את התוכנית שלי, אבל מאפשרת לסעודים לשים את התוכנית שלהם, את היוזמה הסעודית של 2002, כדי להביא את הסעודים לתוך התהליך, ועידה אזורית עם כל בתי המלוכה, מרוקו, ירדן, סעודיה, מצרים ואיחוד האמירויות, זה לא בית מלוכה, אבל באזור הזה, ומתחילה להידבר עם הפלסטינים על כל סוגיות הליבה. ואז משחררת את מרואן ברגותי, לא במסגרת שחרור אסירים עם חמאס, אלא אני אכתיב, אני הישראלית, תכתיב בעצם מתי הוא ישוחרר, וברגותי, עם כל זה שאיך אומרים, נידון לחמישה מאסרי עולם, ודם על הידיים וכל הדברים האחרים, אין מה לעשות. כרגע, בגלריה הנוכחית של הפלסטינים, הוא היחיד שזוכה להרבה מאוד פופולריות בקרב, בסקרי דעת הקהל של הפלסטינים.
והוא כנראה הגלגל ההצלה שלהם, של פתח, שנמצאת בתהליך של החלשות מאוד גדולה, ושלנו, הישראלים. והדבר השלישי שהייתי עושה, הייתי מעבירה מסר מאוד ברור לאמריקאים, תרסנו את החברים הקטרים שלכם, ולי עצמי מבהירה לקטרים, אין לכם מה לחפש פה, אין לכם מה לחפש פה, עד שלא תפסיקו את ההסתה ואת החתרנות נגד מדינת ישראל, אין לכם מה לחפש, לא פה ולא בעזה. זה מה שהייתי עושה. אבל אני, לי ברור שכנראה שום דבר ממה שהצעתי, אף אחד בגלריה הנוכחית של המנהיגים הישראלים, לא ילך לשם. אני מקווה שאנחנו נתעשת, באמת. כי תראו, מנסור אבאס, אף אחד לא שאל על מנסור אבאס, אבל מנסור אבאס, למרות שהוא בא מתנועה אסלאמית, מאחים מוסלמים, שזה לא פשוט, זו תנועה לא פשוטה, מורכבת מאוד, שמוגדרת גם כארגון טרור, כמי שבעצם לא מכיר במדינת ישראל, אבל הוא חצה את הרוביקון, הוא החליט ללכת לקואליציה. זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לפקח ולפקוח עין, ולשים לב להתבטאויות שלו ולמעשים שלו וכו'. זה לא אומר שאנחנו צריכים בעצם לוותר או להתנער מכל הנכסים שיש לנו, לא. אבל יחד עם זאת, צריך את האיש הזה לחבק. עכשיו, אי אפשר מצד אחד להגיד לו, אנחנו מכירים בשלושה כפרים בלתי מוכרים, של הבדואים, ומצד שני לעשות את מה שאנחנו עושים, עם הנטיעות. אי אפשר. זאת מציאות מבלבלת, מדיניות מבלבלת, שוחקת את הכוח שלו בעיני האלקטורט שלו. האלקטורט שלו זה בדואים. רוב המצביעים שלו היו בדואים. אז אנחנו בעצם מחסלים אותו עוד לפני שבכלל, איך אומרים, הוא הלך לעשה איזה שהם דברים מרחיקי לכת, או שכנע את החברה הערבית שהנה הוא מביא להם הישגים. ואנחנו אלופים להפוך משתפי פעולה שלנו לבוגדים בעיני עמם. אך עשינו ליאסר ערפאת. לכו לקרוא את הספר שלי על יאסר ערפאת, ספר מרתק. אך עשינו ליאסר ערפאת. כך אנחנו עושים למנסור עבאס. כל מי שמשתף איתנו פעולה, אנחנו הופכים אותו לעמיל, למשתף, לכינוי גנאי, לבוגד, לחיים, בעיני בני עמו. יש לנו איזה מומחיות בעניין הזה. וחבל מאוד. חבל מאוד. כי הם הולכים איתנו כבר לשיתוף פעולה. אז בואו נמנף את זה. בואו ניתן להם הישגים. כנ"ל יחיא סנוואר, ראש הלשכה הפוליטית בעזה. הוא יכול להיות פרטנר, אבל אנחנו גם בו חובטים ולא מאפשרים לו להשלים את התהליך הזה של להפוך להיות שחקן פוליטי. אנחנו משאירים אותו על תקן ארגון טרור. ככה אי אפשר להתנהל לא עם פרטנרים ולא עם אויבים. חבל שאת לא בממשלה, לא תודה. מוותרת על התענוג הזה, תאמינו לי, השבוע בשיחה שהייתה לי, הבנתי שמדברים איתך בכלל בשפה שאני, זו שפה שאני לא מצליחה בכלל להבין, לעכל, היא לא שפה של אמיצים, נו, פוליטיקאים לא אמיצים, היא לא שפה של אמיצים, מדינאים זו שפה של אמיצים, אבל מאז רבין לא צמח לנו פה מדינאי, צר לי. היום יש לנו רק פוליטיקאים, אין לנו אפילו לא מדינה אחד. ואם ניסיתי להגיד את זה למקבלי ההחלטות, בהחלט כן, אני בקשר מאוד טוב עם אנשי צבא, אנשי גופים אחרים, בהחלט כן, והכי הכי חשוב, זה אני מלמדת בתוכניות לביטחון לאומי, במדע המדינה, באוניברסיטת חיפה, וכל הסטודנטים שלי הם אנשי כוחות הביטחון, ואני מלמדת אותם לתואר שני, הם השגרירים הכי טובים שלי. הם נכנסים לסמסטר מקום אחד, והם יוצאים ממנו במקום אחר. והם חוזרים חזרה עם המטען הזה, ועם הכלים האלה, חזרה למקומות של הגופים הביטחוניים, והם מהדהדים את השיח שהם למדו, ואני כל כך שמחה על כך. ואני מאמינה, שמתחוללים שינויים בגופים האלה. ובסוף, מתוכם
אני מניחה שתצא גם בשורה. זאת באמת התקווה שלי, ולכן גם הייתי 32 שנה בקהיליית הביטחון והמודיעין, שירתתי הרבה מאוד שנים שם, והחלטתי להגשים את החלום הזה ללמד גם באוניברסיטה, מתוך המקום הזה, של באמת לראות בזה שליחות לאומית, ולחנך את הדורות הבאים, כדי שהם ילמדו שאפשר גם אחרת, שאפשר בתבונה, ולאו דווקא רק בכוח. צריך להפעיל גם כוח, אבל לא רק כוח. יש עוד שאלות בצ'אט, רונית. אני רואה, האם יש פערים גדולים בין הגופים הביטחוניים, הגלויים והסמויים והפוליטיקאים? כן. כן. לפחות מאלה שאני מכירה, כן. יש בהחלט פערים, ואין מה לעשות, הדרג הפוליטי שבוי בתוך הקואליציות, בתוך שיקולים קואליציוניים כאלה ואחרים. הם משותקים. ממשלת השינוי שקמה, עם כל התקווה הגדולה שהיא עוררה, היא במידה רבה מאוד ממשלת שיתוק. הם משתקים אחד את השני. וכל התמונות הנורא נחמדות והצילומים של גנץ עם אבו מאזן, זה סבבה, הכל בסדר, זה נורא יפה, קוסמטיקה. אבל מה יוצא מזה? מה יוצא מזה בסוף? הוא הולך מצטלם איתו, ובנט אומר שהוא לא יעשה, שהוא לא מתכוון לפתוח תהליך מדיני. נו, אז מה יועילו התמונות האלה, תגידו לי? שנתלה אותה מה, איפה? פה, על הקיר. שנתלה את התמונות האלה. גם לי יש תמונות כאלה, אז מה? צריך לעשות מעשה, איך אומרים, מעשה מדיני. לא עכשיו לתלות תמונות על הקירות. לא לשם זה בחרנו בהם. עכשיו, לגבי איך אסלאם קיצוני וחברה פטריארכלית יאפשרו שלום שמונה על ידי העם, אינטרסים ששליטים, לכאורה למדתי ממחקרת שרק אינטרסים ששליטים תביא אפשרות להתקרב ליחסי שלום. לא, לא, לא. ממש לא. לא רק שליטים. מה זאת אומרת? זה חייב להיות מהעמים. השלום שיש לנו עם מצרים, הוא לא שלום בין עמים, הוא שלום בין שליטים, לצערי הרב. כדאי מאוד שנרחיב אותו לשלום בין עמים, אבל כדי שיהיה לנו שלום עם העמים הערבים, אנחנו צריכים לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני. הם עדיין מעניינים את האחים הערבים שלהם. שיהיה לכם ברור. גם באלג'יריה, אתם שומעים, בתוך גם בהתקוממויות של האביב הערבי, ראינו הרבה מאוד טקסטים שקשורים לפלסטינים, שחקרתי את זה. העמים הערבים עדיין מתעניינים באחים הפלסטינים שלהם, הם לא הלכו לשום מקום. ולכן השלום צריך להיות בין עמים, לא רק בין מנהיגים. חשוב, כי בסופו של דבר מי שעושה את המעשה המדיני זה המנהיג. אבל אי אפשר להשאיר אותו רק בין המדינאים עצמם. וכדי שהדבר הזה ייפתר, ובאמת הסכמי הנורמליזציה יהפכו להסכמים אמיתיים, הסכסוך הישראלי-פלסטיני צריך להתקדם לפתרון. הפלסטינים, אנחנו היום הולכים למקום לא טוב. לא יהיו שתי מדינות, תהיה מדינה אחת. מדינה אחת זה אפרטהייד. מאוד פשוט. מאוד פשוט, כי אנחנו כישראלים לא ניתן להם זכות הצבעה לפרלמנט, כי תוך זמן קצר הם יהיו פה רוב, זה ברור, כן? אף אחד לא ייתן להם להצביע, אז איך קוראים לזה? בשפה מאוד פשוטה, אפרטהייד, זה אחד. ודבר שני, הם עצמם, ברגע שהם יהיו רוב, אז ברור מה יקרה פה. ברור מאוד מה יקרה פה. תהיה פה מלחמה, מלחמת דמים, בין כל הקיצוניים למיניהם, שיקומו משני הצדדים. לכן, הפתרון של שתי מדינות, כמה שהוא קשה, הוא כרגע הדבר היחיד שיכול להציל את שני העמים האלה, אלו מאלו, ולאפשר איזושהי, איך אומרים, הסתדרות זו לצד זו. אבל מדינה אחת, זה לא אינטרס, לא של הפלסטינים ולא שלנו. גם המדיניות של לפיד, כלכלת מורת שקט. תראו, השטות הזאת של לספר, אני מצטערת שאני מתבטאת ככה, אבל השטות הזאת של לספר שאנחנו נזרוק להם עצמות, כן? פירורים כלכליים, והם יוותרו על הזהות הלאומית שלהם ועל הכבוד הלאומי שלהם, זאת שטות מוחלטת.
הסיפור הזה שאנחנו מספרים לעצמנו הוא שטות מוחלטת. זה מעצים עוד יותר את הדור החדש, הזקוף, שקם שם. זה לא הדור של פעם. זה לא הדור של האבות שלהם, וזה לא הדור של הסבים שלהם. זה דור זקוף קומה, זה דור שמדבר כבוד לאומי, זה דור בעל תודעה לאומית הולכת ומעמיקה, זה דור אחר. וככל שנדבר עליהם, שנזרוק להם עצמות וכל מיני פירורים וכל מיני פיתויים כלכליים, זה עוד יותר מרגיז אותם. זה עוד יותר מכעיס אותם. זה שם אותם עוד פעם במקום של חוטבי העצים ושואבי המים, של אלה העם הנבחר היהודי, הישראלי, הציוני. עוד יותר מביא אותם למקום הזה. זה לא נכון ללכת לשם. מי שחושב ככה שזה מה שיפתור לנו את הבעיות איתם, טועה ומטעה. אני הצעתי בזמנו, מאחר והבנתי, שהמקום הפוליטי הוא מקום מתנגש, ומאוד קשה ללכת למקום פוליטי, הצעתי בזמנו להקים, ללכת למיזם תרבותי, בין עוטף עזה, לעזה, לרצועת עזה. במקום איפה שיש את תהלוכות השיבה. והצעתי להקים שם מוזיאון. מוזיאון גוגנהיים. כמו מוזיאון גוגנהיים שקם בחבל הבסקי, חבל מוכה טרור, ובעצם הוביל אחר כך באמת לתיירות ולתעסוקה וכו' וכו'. אבל לצד כל הדברים הכלכליים, הוא זקף את קומתם של הבסקים. זה מה שצריך לעשות. במיזם תרבותי, אתה צריך לזקוף קומתם של עמים מתנגשים. אתה צריך לאפשר לשני הנרטיבים, הלאומיים, הפלסטיני והישראלי, לדור בתוך המוזיאון הזה, זה לצד זה, בלי לתקן אחד לשני, בלי לרמוס את הנרטיב. כל אחד ישים את הנרטיב שלו, גם אם הוא לא הכי נוח לנו לדור לצידו. זה הנרטיב, לאפשר אותו. וכשיקום מוזיאון כזה, שגם יספק תעסוקה, וגם יזקוף קומה לאומית ותרבותית, ויתחיל שיח אחר מהמקום הרך, הפחות מתנגש, אולי כשישטפו את עזה מיליוני תיירים מרחבי העולם ויבואו לראות את מוזיאון גוגנהיים הזה, אולי הצעירים הפלסטינים ירגישו שיש להם מה להפסיד, ועדיף להם ללכת למקום הזה, מאשר להתגייס לטרור וללכת לחפור מנהרות תמורת 10 שקלים, ואולי גם לסכן את החיים שלהם שתתמוטט עליהם המנהרה. אבל כמובן, הדבר הזה, אני הצעתי ללכת עם זה למלך מרוקו, לקח את זה מי שלקח את זה, בינתיים עוד לא קיבלתי תשובה. רונית, אני רוצה לשאול משהו. כשאת מתייחסת לנוער, ולצעירים הערביים בישראל, אוקיי, ערבי ישראל, הצעירים ערבי ישראל והצעירים ערבי עזה. האם מדובר על אותם צעירים? לא. יש להם אותה מטרה, הם הולכים לאותו מקום, הם מבקשים את אותם דברים, חוץ מאשר הזהות להגיד אנחנו פלסטינאים. כי ערבי ישראל, פתאום אנחנו שומעים, לא פתאום, זה כבר שומעים אותם כבר כמה שנים, הם מדברים על זה שהם פלסטינאים. וזה מדבר על אותו מושג, אבל מה בעצם, הם חותרים לאותו מקום, הרי ערביי חיפה הם לא אלה שחופרים מנהרות ב10 שקלים, זה משהו אחר לגמרי. אוקיי, תראי. מעבד אחר לגמרי. נכון. צריך להפריד ביניהם, את מדברת כאילו מדובר באחד. רגע, נכון, נכון מאוד, הם שונים, אבל, וזה הדבר הגדול לך. היום אנחנו רואים, כתוצאה, הייאוש ברצועת עזה, הגדה המערבית, עם כל העניינים שלה, עם הדיכוי המאוד קשה והשחיתות השלטונית של הרשות הפלסטינית, וכמובן כל הכניסה והיציאה של הצבא שלנו, והסיפור של הערבים הישראלים שבזמן האחרון אנחנו שומעים עוד ועוד ועוד, יש פה כבר מ-2018 נקודת שבר. יודעים מה היה ב-2018? חוק הלאום. 2018 מסמנת לערבים הישראלים
שהם לא אזרחי המדינה, הם משהו אחר, הם איזה סרח עודף, ככה הם מרגישים, ולא משנה כרגע מה אומר החוק, ככה הם מרגישים. מ-2018 אנחנו רואים כבר ממש מסע, קמפיינים שמדברים על מדינה אחת, על פלסטין שלנו ולא שלכם, חיפה אל-מוחתלה, חיפה הכבושה, ערד אל-מוסתעמרה, זאת אומרת ערד היא בעצם קולוניה, אנחנו רואים כבר מושגים שלא הכרנו בקרב הערבים הישראלים, אבל שוב, אני מסייגת את דבריי, מדובר בקבוצה של מאות, אבל לא יותר מזה. אבל אם אנחנו לא נבין, שאם אנחנו לא נעשה שינוי באופן שאנחנו מתייחסים לערבים הישראלים, לצעירים בעזה ולצעירים בגדה המערבית, הם יחברו אלה לאלה. הם כבר מדברים על חבירה אלו לאלו. אנחנו רואים פה למטה בשדרות בן גוריון בחיפה. כל פעם שיש סיפור עם הפלסטינים, אם זה עציר מנהלי, הם נעמדים פה למטה, הם מתחילים להפגין ובעד השחרור האסיר. אם יש משהו בנגב, מיד פה חיפה למטה בוערת, נצרת. אנחנו רואים בלוד, אנחנו רואים ביפו. זה כבר לא מה שהיה פעם. זה דור אחר. והחיבורים ביניהם, למרות שהם שונים, כן, האוכלוסיות שונות, אבל כמובן שהם חיות תחת משטרים שונים, כן? החמאס זה לא הרשות הפלסטינית, והרשות הפלסטינית וחמאס זה לא המשטר בישראל, אוקיי? פה יש דמוקרטיה, שמה ממש לא. זאת אומרת, הם חיים תחת משטרים שונים, אבל once מדינת ישראל חוקקה את חוק הלאום, היא בעצם העבירה מסר מאוד ברור לערבים הישראלים. והערבים הישראלים זה בא, זה יושב על פצע פתוח. והצעירים הערבים הישראלים הולכים היום ללמוד על התודעה הלאומית שלהם, בעצם נחשפת לסיפורי הנכבה. הם שם. הם כבר לא ב-67. הם כבר לא בשתי מדינות שני עמים. הם כבר הולכים לסיפורי הנכבה. אני רואה את זה באומנות שלהם. האומנות של הצעירים הערבים הישראלים. כבר איך הם מציירים. הציורים הרבה מאוד נוכח כל הסיפור של הנכבה. הקריאת התיגר על הדור של הפוליטיקאים הערבים שלהם, שזה הדור שהם קוראים לו הדור של השחוקים, אלה שלא הצליחו בעצם לחולל את מהפכת השוויון, ושלא לדבר על הסבים שלהם, שבעצם נתפסים ביניהם כדור הקנויים. הדור השורדים, אלה שבעצם העדיפו לשתף פעולה עם מפאי, בשביל לקבל טובות הנאה. הם כבר לא שם. ואנחנו צריכים להבין את זה. השיח הוא שיח אחר. ואם אנחנו לא נקשיב למצוקות האמיתיות האלה, אנחנו נראה עוד ועוד חירקת תבביה, את אותם תנועות קטנות כאלה, ספורדיות כאלה, של צעירים שיוצאים לרחובות, כי הם כבר לא מאמינים. הם לא מאמינים לדרג המדיני בישראל, לממסד השלטוני הישראלי. הם לא מאמינים למפלגות הפוליטיות שלהם. הם לא מאמינים. הם לא מאמינים לאבא שלהם בבית. הם גם לא מצייתים לו כבר. אז מה נשאר להם? הם יצאו לרחובות, להתקוממות המונים. ולכן, תחושת הניכור הרגשי, ההדרה, השוליות, לא משנה אם אתה נמצא תחת משטר דמוקרטי או תחת משטר דיקטטורי. אם אתה חי בחיפה או חי בקלקיליה או חי ברפיח. בסוף בסוף הם יחברו אלו לאלו ואנחנו רואים את זה. ראינו את זה בשומר חומות. איך הם התחברו אחד לשני כמו בסרט נע. איך התחילו לבוא ממחנות הפליטים. תראו מה קורה בלבנון, הם יבואו בסוף לגבול אלינו. הם לא יכולים להישאר במחנות הפליטים בלבנון, תראו מה קורה שם. כנה לא בסוריה, כנה לא בירדן, הם יגיעו לגבולות שלנו, הם עשו את זה בשומר חומות. כך שההבדלים קיימים, אבל בסופו של יום יש מכנה משותף אחד. הם לא מסכימים להיות תואבי מים וחוטבי העצים של ישראל. פשוט. והרגשות האלה, אם לא נקשיב להם,
ולא נבין אותם, זה יתהפך עלינו. אני הזהרתי, לפני שומר חומות, ישב אצלי גורם בבית, מאוד בכיר, ואמרתי לו, חרקת שבביה הולכים להתהפך לכם על הראש. אמרתי והזהרתי. ואחרי כמה זמן, אחרי כמה חודשים, באו ההתקוממויות האלה. עכשיו אמרתי, למי שהיה צריך להגיד, פתח, התהפך על ראשכם. והם ישתפו פעולה עם הג'יהאד האיסלאמי. אם לא, תבינו שאתם צריכים לעצור את מה שאתם עושים לפתח ולרשות הפלסטינית. תאום ביטחוני, זה נפלא, אבל אל תהפכו אותה למשת"פים שלכם, ולבוגדים בעיני בני עמם. כי ביום שהם יהיו בוגדים בעיני בני עמם, אתם תפסידו. כי יתקוממו נגדם, וההתקוממות תבוא לפתחנו. האם את רואה עתיד שבו נשים מובילות את המהפכות שכרגע בעיקר מצויות ברשת, יוכלו לבצע את השינוי? תראו, כל עוד יש סדר פטריארכלי מאוד מאוד עמוק, לנשים יהיה קשה מאוד לחולל שינוי, ורק תראו לפני כמה ימים סרטון של צעירה בדואית, שיושב לידה האבא שלה, לא מראים אותו, והיא אומרת, כולם אומרים לי, דבי חלק, תלכי, תיכנסי, תחזרי חזרה לאיפה שהגברים יושבים, ותחזרי חזרה לבית שלך, ואל תבלבלי את המוח. אז היא אומרת, לא, אנחנו הבנות צריכות לצאת, אבא שלי מסכים איתי, אח שלי מסכים איתי, זאת אומרת, היא עדיין בתוך הסדר הפטריארכלי, היא עדיין צריכה את הרשות שלהם, כדי לצאת החוצה ולהיאבק, ועדיין יש בתוך החברה כאלה, שאומרים, אין לכם מה לחפש במרחב הציבורי, ולהתעמת עם שוטרים, ועם חיילים, אתם מבזות אותנו, הגברים, וסיפרתי לכם על מה שכתב אותו חמד אגבריה, אותו עיתונאי, התנועה האסלאמית נאום אל-פחם, איך הדבר הזה מאתגר עכשיו את הגבר הבדואי, לא פשוט לחולל, אין ספק, שיש שינוי מאוד גדול, אבל עדיין יש עוד הרבה מאוד צעדים במסע המפרך הזה. תראו, הייתה תקופה שהייתי בקשר עם נשים עושות שלום, ותמיד הן היו מספרות לי כמה קשה, כמה קשה לגייס נשים פלסטיניות. יש נשים פלסטיניות, אבל קשה מאוד לגייס אותן. קשה. ויש גם נשים ערביות ישראליות ונשים עושות שלום. אבל לא פשוט. לא פשוט להם. לא פשוט להם להתגייס. זה דורש הרבה מאוד אומץ. אני מקווה שיבוא יום באמת ויהיה לנו מנהיגים, מדינאים, אמיצים, כמו רבין, לא פחות. אם לא ראיתם את הסדרה הגורם האנושי, אני ממליצה לכם בחום, סדרה של 6 פרקים של דרור מורה ושלום גודמן, סדרה מדהימה שבעצם מלמדת, מביאה עדויות של המתווכים האמריקאים מהמסעים והמתנים של ישראל עם סוריה ושל ישראל עם הפלסטינים, דברים מרתקים איך הגורם האנושי בעצם כשאין לך מגע אנושי, אז לא יכול להיות לך כבוד כלפי הצד השני, אין לך מגע אנושי, לא יכולה להיות לך אמפתיה כלפי הצד השני, וכשאין לך גורם אנושי או מגע אנושי, אז בעצם אתה גם כל הזמן רק מחפש איך להרים על הצד השני. והסדרה הזאת היא סדרה מדהימה, והיא שומטת הרבה מאוד מהמיתוסים וסיפורי בדים שסיפרו לנו על אהוד ברק נתן הכל ועוד כמה דברים. אבו מאזן לא הסכים למה שאהוד אולמר נתן לו. תלכו לראות את הסדרה הזאת, סדרה מרתקת, מדהימה, חשובה. אני ראיתי אותה השנה לסטודנטים שלי, יש להם גם שאלת חובה במבחן. השיעור האחרון הוקדש לדיון בה, ויושבים בקבוצה הזאת קטינים מאוד בכירים, שאמרו לי, לא ידענו,
יותר מ-50% ממה שהופיע שם. זה אומר דרשני. זה אומר הרבה מאוד, כמה חשוב לנו להיחשף לעוד ועוד ידע. ידע זה כוח, ולא במובן הרע של המילה, אלא במובן הטוב, של להבין שבעצם פוליטיקאים ומדינאים לפעמים מוכרים לנו כל מיני לוקשים. ולמשל, גישת האין פרטנר, זאת גישה שאהוד ברק הצליח לקבע אותה, וחבל מאוד, היא לא גישה נכונה. היא גישה שהרסה כל חלקה טובה. הנה, אביטל, אני רואה, כותבת לאט לאט, אך בנחישות כמה תנועת נשים פלסטיניות, כולל נשים מעזה שיעבדו עם נשים עושות שלום. אביטל, נפלא, איזה בשורה. ממש בשורה, באמת. יש להם גם שם, נשות השמש, הם קבעו. אוי, איזה יופי. והם סיפרו לנו את הסיפור על הציפור הפלסטינית, ועל... אני אמצא לך את זה. את מזכירה לי, אביטל, את הציפור הפלסטינית, לפני כמה שנים, אנחנו מאוד אוהבים אומנות בבית, ובעלי ואנוכי הלכנו לתערוכה, וראינו שם, זה היה מחירה פומבית, וראיתי שם ציור של קרים, של הצייר קרים אבו שקרה, שבתוך הציור בעצם כל הסמלים הלאומיים הפלסטינים שתולים, שתולים ברמיזות, כן? מתוך, הוא ערבי ישראלי, מתוך פחד של בעצם, שלא, אז הוא יחביא את ה... עכשיו, רק מי שמכיר את הסמלים הלאומיים יודע לזהות. עכשיו, הבעל שלי מאוד אהב את התמונה, אבל הוא לא ידע מה מתחבא בתוך התמונה עצמה, אבל הוא ראה את ההתלהבות המאוד גדולה שלי, ואני לא אמרתי לו מה יש בתמונה, אמרתי לו שהיא תמונה מדהימה, ואני נורא רוצה אותה. ואז הוא התחרה עליה, אבל הוא לא זכה. מי שזכה היה היבואן של קוקה קולה, של הרשות הפלסטינית. הוא זכה בתמונה. ואז אחרי כמה ימים, ובעלי אמר לי, תשמעי, התחרתי, אבל הוא לקח את התמונה. ואז אחרי כמה ימים, הוא מתקשר אליי, ישבתי בבית קפה, הוא אומר לי, איפה את? אז אמרתי לו, אני בבית קפה. אז הוא אמר לי, טוב, אוקיי, עוד כמה זמן את מגיעה הביתה? אמרתי לו, לא צריך להיות איזה שעדיין, משהו כזה. ואז הוא מהר הגיע הביתה, תלה לי את התמונה על הקיר, בסלון, ואני מגיעה ואני רואה את התמונה. אני אומרת לו, מה, שיקרת? בסוף כן הצלחת במחירה הפומבית? אמר לי, לא. הגיע היבואן של קוקה קולה לקחת את התמונה, ראה תמונה אחרת, אמר, אני רוצה את התמונה השנייה, היא יותר מוצאת חן בעיניי. ואז התקשרו לבעלי, שאלו אותו, אתה רוצה עדיין את התמונה? אז הוא אמר, אני מאוד רוצה, אשתיר אותה, אבל במחיר שאני הצעתי. אמרו לו, אוקיי. ואז הוא הביא את התמונה, ואז אמרתי לו, עכשיו אני אספר לך מה יש בתמונה. ואז הוא אמר, היא לא תתעלה בסלון. אמרתי לו, היא תתעלה רק בסלון. והייתה תקופה שהיא הייתה בסלון, וכל מי שנכנס לביתנו, התמונה היחידה שהתלהב ממנה, הייתה התמונה הזאת. היא תמונה יפהפייה, אבל אף אחד לא מבין איך הסברס שתול בתוך הידית של הסל, ואיך מפת כל פלסטין בתוך הבטן של הציפור, וכל מיני סמלים נוספים. ואז החלטתי להביא אותה לחדר עבודה, היא הייתה פה, תליתי אותה, וסמסטר שלם הסטודנטים שלי חוו את התמונה הזאת, ואז אחד הסטודנטים אמר לי, איך תמונה כזאת את שמה אצלך בבית? זה, זה, זה הסמלים לאומיים הפלסטינים, איך זה בתוך הבית שלך? ואז אמרתי לו, אתה יודע, אלון, ביום שבו נלמד לחיות בשלום עם הסמלים הלאומיים שלהם, ולא נפחד מהם, תאמין לי, אז יתחיל הפיוס. אז יתחיל הפיוס. אז לא נפחד מהם. נבין שאפשר לחיות לצד הסמלים האלה. הם לא מאיימים עלינו. ואני חיה איתם בשלום, אין לי שום בעיה. חבל שלא שמתי את התמונה היום, הייתי צריכה לתלות אותה פה מאחור, אבל היא תמונה מקסימה. וכן, היא תמונה קשה, כן. יש להם סמלים. יש להם סמלים. וצריך להכיר אותם. וחשוב. שלא כמו שהייתי במשחק כדורגל, הבן האמצעי שלי היה בטיול בקטמנדו, והיה מנוי משוחרר, ואז בעלי הציע לי לבוא לכדורגל.
וכשהגענו ל... ואז בהתחלה לא כל כך רציתי, אז הוא אמר לי, יהיו שם בני סכנין. אז אמרתי, אוקיי, אם יהיו בני סכנין, אז אני באה. ואז הגענו לשם, וזה היה בדיוק חנכו את אצטדיון סמי עופר, וזה היה ממש בסיום צוק איתן. ועלה מנהל הקבוצה הבעלים של מכבי חיפה, וברך את האנשים שהגיעו מעוטף עזה, שנתנו להם כרטיסים מיוחדים לפתיחת האצטדיון, ואיכשהו ירד מהדשא, מהמתשאה, נפרס סדין של חנזלה, הילד הפליט הפלסטיני, על היציע של בני סכנין. 30,000 איש ישבו באצטדיון, לא הבינו מה נפרס לנגד עיניהם. לא היו שריקות בוז, כי אף אחד לא הבין מה נפרס לנגד עיניו. כי אף אחד לא יודע מי זה חנזלה, שמסמל בעצם את השיבה הפלסטינית, את זכות השיבה הפלסטינית. ורק אני היחידה פערתי, לא הבנתי מה קרה, אפילו הבן שלי ובעלי שישבו לצידי, היום הם כבר יודעים היטב מי זה חנזלה. אבל אז הם לא ידעו. ויחד איתם עוד 30,000 איש שהיו בקהל, שזה היה עצוב מאוד, שאנחנו לא מכירים בכלל את השיח הפלסטיני, לא מכירים לא את הטוב ולא את הרע שבו, לא מכירים אותו, אדישים אליו, מתעלמים ממנו, חושבים שהוא ייעלם. מי עוד? מטרתם להשפיע על המנהיגים, להגיע להסכם הפלסטינים. נכון, נכון, נשים עושות שלום. כן, כן, אני מאמינה שתהיה להם השפעה בסופו של יום מצטברת. כן, בהחלט. בהחלט. דרך אגב, גילוי נאות, אחד הצעדים שלהם היה בסלון ביתי. הם הגיעו אליי ללמוד על החברה הפלסטינית, ועשיתי את זה באהבה גדולה. ישבו אצלי 8 נשים קסומות ונפלאות, שבאמת אוהבות את מדינת ישראל ואת העם, ובאמת, איך אומרים, מלח הארץ, אחת כל אחת ואחת מהם, ואחר כך הם הפכו להיות ממש באמת תנועה גדולה מאוד, ובהחלט יש לה נוכחות גם בקרב חברי הכנסת ובכלל, באום. אני מאוד שמחה על כך. נראה לי שנחמד לכם פה. אם יש עוד שאלות, התייחסות לאלימות המתנחלים בעולם הערבי. תראו, הנושא הזה, אני השבוע דיברתי עליו רבות בפורום סגור מסוים, ואמרתי את זה, אני אומרת את זה כבר הרבה מאוד זמן, במיוחד למנהלת התאום בשטחים, אני בקשר איתם מאוד מאוד רצוף, ואני כל הזמן מזהירה שהנושא הזה של אותו נוער גבעות, או אותם צעירים מתנחלים קיצוניים, שהם בחלקם נוער שוליים, שמוזן, מאידיאולוגיות קיצוניות מאוד של רבנים כאלה ואחרים, בסופו של יום יבעירו את השטח, ואנחנו כבר עכשיו רואים איך הגדה המערבית בוערת בבטא, ובכל האזור שתמוד לחומש, וכל המקומות האחרים. זה לא יישאר לאורך הזמן. כי בסוף בסוף, הפתח יצטרכו לתת תשובה. איפה אתם בהגנה עלינו? והתשובה שאנחנו רואים אותה, ותראו, אחד הדברים שאני הסברתי ואמרתי להם, זה אם לא יהיה פתח שיגן עליהם, ואם לא תהיה רשות פלסטינית שתגן על הפלסטינים מפני המתנחלים האלה, ואם לא יהיה צהל שירסן את המתנחלים האלה, יהיה מוחמד דף. ויותר, מוחמד דף זה ראש הזרוע הצבאית בעזה. אלה שיורים עלינו כל הזמן טילים. ומוחמד דף נוכח יותר ויותר בשיח בגדה המערבית. משייח ג'ראח פעם ראשונה יוצאת קריאה למוחמד דף. איפה אתה מוחמד דף? בשומר חומות. והם אתגרו אותו ולא השאירו לו הרבה אפשרויות, אלא לראות ירי רקטי. וכשקוראים לו מהגדה המערבית,
איפה אתה מוחמד דף תגן עלינו? בסוף בסוף זה יתרגם להיחלשות והתרסקות של פתח ושל הרשות הפלסטינית. להתחזקות של מוחמד דף ושל הג'יהאד האיסלאמי ושל החזיתות. זה בסוף מה שיקרה. וכשאימא של נאסר אבו חמד, אותו עתיר מנהלי עכשיו ששובט רעב בסכנת חיים, יושבת עם התמונה של נאס של הבן שלה לפני כמה ימים, וקוראת למוחמד דף להטיל אותו, נגמר הסיפור. לא קוראת לאבו מאזן, למוחמד דף, בעזה. אז אם לא נבין שאנחנו צריכים לרסן ומהר את האלימות הזאת, וכמובן להתחיל להגיע להסדרה מדינית, בסוף, בסוף, גם בגדה המערבית, יגיעו ארגונים שלא רצינו בהם, בדיוק כמו שקרה בעזה. האם לשינוי הסטטוס עם דובאי ומרוקו תורם לאפשרות לשינוי ביחסים? תראו, מרוקו היא מדינת מפתח. אם יש לנו שכל ותבונה מדינית, בואו נרתום את המלך המרוקאי. כשמרוקו עשתה נורמליזציה עם ישראל, החמאס לא העזה לתקוף אותה, היא מפחדת מהמלך המרוקאי. והם לאחרונה נסעו למרוקו להתחנף אליו, למלך המרוקאי. מרוקו עזרה לנו בשלום עם מצרים. המלך המרוקאי יכול להיות לו תפקיד ענק, הוא יושב ראש ועדת אלקוץ. הוא מאוד משמעותי בסיפור הזה. ובהחלט כדאי לרתום אותו. לגבי דובאי, לגבי איחוד האמירויות, עם איחוד האמירויות יש לנו יכולת מאוד גדולה להביא את מוחמד דחלן, לא לנו, כן? אבל באמצעות המצרים ואיחוד האמירויות, להכניס את מוחמד דחלן לעזה, וביחד עם יחס הנוער של חמאס, להתחיל להצעיד את עזה להסדרה. ביחד. פתח, מוחמד דחלן זה פתח, הוא יושב בייחוד האמירויות, להביא אותו, הוא מת לחזור לשטח. הוא מת לחזור לשטח. עכשיו, יחס הנוער, חבר איתו. למה? מהסיבות שלו. משום שהוא, בעצם, יש יריבות מאוד גדולה בין חמאס עזה לבין חמאס שיושב בקטר. אבל את מה שלא היה שמח להיפטר מיחס הנוער, והיה מת שישראל תחסל אותו. אם נחסל את יחס הנוער, חיסלנו את הפרטנר הכי משמעותי שלנו, ברצועת עזה. הוא נקבל את חלד משעל, שיושב היום בקטר, וחלד משעל, פרזנטטיבי בצורה יוצאת דופן, יש לו קשרים בכל העולם, הוא לא יסתפק רק בעזה, כמו סנואר. הוא ירצה את כל הקופה. כל הקופה זה כולל גדה מערבי. כולל ערבי 48. אנחנו לא רוצים כאלה. יחס הנוער רוצה עזה. רוצה עזה, רוצה לשלוט בעזה. הוא בקושי שולט שמה, אז הוא רוצה את הגדה המערבית. זה שאנחנו מספרים סיפורים לעצמנו שיחס הנוער רוצה את הגדה המערבית. זה סיפורים. יחס הנוער רוצה לשלוט בעזה. צריך להכניס את מוחמד דחלן, איש פתח, שיעזור לו לשלוט בעזה. שיעזור לו להשתחרר מהלפיתה של הג'יהאד האיסלאמי. הלפיתה של הג'יהאד האיסלאמי מזיקה ליחס הנוער. היא קובלת אותו, היא לא מאפשרת לו להשלים תהליכים מדיניים. וברגע שיהיה לו כתף מפתח, הוא יחזק יותר. ולכן ישראל צריכה בעצם להידבר עם חמאס עזה, לא עם חמאס חול. חמאס חול לא צריכה להיות פרטנר שלנו. הם צריכים להיות מחוץ לסיפור. הם קיצוניים, והם תוקעים כל הסדרה מדינית. וליחס הנוער, שיושב בתוך רצועת עזה, שחווה יחד עם בני עמו את הסבל, יש אינטרס לשנות את המציאות בעזה. הרבה יותר מאשר לחלד משעל, שיושב במלון שש העונות, או השד יודע מה, ונכנס ויוצא מתוך בתי מלון ובתי קפה ומסעדות, ושולח את הילדים שלו ללמוד במוסדות הכי נחשבים בחול, אוקיי? כשיחס הנוער, חווה יחד עם בני עמו את הסבל. לדעתי, מערכת החינוך צריכה ללמד על הפלסטינים. מה את אומרת? בוודאי, איזו שאלה.
לא רק על הפלסטינים. מערכת החינוך צריכה ללמד גם על הנכבה. הנכבה צריכה להיות חלק מתוכנית הלימודים. כמו שהשואה צריכה להיות חלק מהלימודים שלהם, אני לא עושה השוואה בין הנכבה לבין השואה, אלא מהמקום של שתי בעצם טראומות, שכל אחת מהן השפיעה על בני עמה. הן לא דומות זו לזו, הן לא שוות זו לזו. הפלסטינים יודעים שהנכבה זה לא השואה, אוקיי? הם יודעים היטב. הנכבה זה לא השואה. זה שני דברים שונים. אבל זה שתי טראומות שהשפיעו כל אחת על בני עמה. והטראומות האלה צריכות להילמד. והם צריכים ללמוד על הנכבה. והם צריכים ללמוד גם על השואה. לפני זמן לא... הבן שלי היה על ספסל הלימודים, למד תואר שני, פסיכולוגיה קלינית, וישב לידו בחור בשם חלד, סטודנט ערבי. יום אחד הם ישבו בכיתה, והבן שלי ראה סרטון, זה היה יום השואה, והוא ראה איזשהו סרטון מאוד קשה. חלד יושב לידו ואומר לו, מה אתה רואה? אז הוא אומר לו, סרטון על השואה. אז הוא אומר לו, אני יכול לראות? הוא אומר לו, כן. מראה לו את הסרטון. זה היה סרטון, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, של רכב שמכניסים לתוכו גז, ובתוכו כמובן יהודים, ואיך יוצאים המתים וכו'. חלד יושב לידו, מסתכל בסרטון, ולא מאמין למראה עיניו. הבן שלי משתאה, ואומר לו, חלד, אתם לא לומדים על השואה? אז הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, אתם לא לומדים על השואה? לא למדת אף פעם על השואה? הוא אומר לו, בגדול, אבל אף פעם לא לימדו אותנו, אף פעם לא ראו לנו סרטים כאלה. חלד הוא לא יחיד. יש הרבה חלד כאלה בחברה הערבית. הם צריכים ללמוד על השואה. הם צריכים להבין מאיפה בא הפחד הקיומי, הקמאי הזה של היהודים, של החברה היהודית. ואנחנו צריכים ללמוד על הנכבה שלהם. וגם הם צריכים ללמוד על הנכבה שלהם. לא נלמדת בהיסטוריה שלהם. ואפשר לתת להם ללמוד את מחמוד דרוויש. לא צריך להיבהל מהשירים שלו. ואפשר לתת להם ללמוד על ניזאר קבאני וכל היתר. יש להם משוררים מספיק טובים. הם לא צריכים ללמוד רק על ביאליק וטרניחובסקי. ולכן, ביום שבו אנחנו מבין שאפשר לאפשר לחברה הערבית בישראל ולחברה הפלסטינית לזקוף את קומתה הלאומית והתרבותית, ורק שבוע שעבר, אני לא אומר איזה אוניברסיטה, אוניברסיטה פרסמה מודעה, בואו ללמוד ערבית. מה שמו במודעה? מקלובה. התקשרתי בזעם. מה, למה מקלובה? מכל התרבות העשירה הזאת מקלובה? מה זה האוריינטליזם הזה? מה זה ההירות הזאת? מה זה ההתנסות הזאת? חסר דברים לשים על תרבות ערבית? מקלובה? זה מראה, איך אומרים, זה החלון ראווה של התרבות הערבית, המקלובה? אנחנו צריכים להשתחרר מהמקום הזה. יש להם מוזיקה נפלאה, יש להם תרבות נפלאה, יש גם נורמות תרבותיות פסולות. שצריך להתמודד איתם, גם הם, צריכים להתמודד איתם קודם כל הם, באומץ רב, וגם אנחנו כחברה, צריכים לאפשר את זה. רונית, אנחנו צריכים לשנות את ההמנון שלנו, לדעתך? אני לא חושבת שצריך לשנות את ההמנון, אבל אפשר להוסיף לו בית. אפשר להוסיף לו בית. אי אפשר לשנות את ההמנון, לא צריך לשנות את ההמנון, אבל בהחלט אפשר להוסיף לו בית. אפשר להוסיף לו בית, שכמו שאנחנו עין לציון צופיה, הם יכולים לשיר עין לאלקודס צופיה. זה בסדר. זה בסדר. לא יקרה שום דבר. לא לנו ולא להם. אל חרם אל שריף, בכלל, כל הנושא הזה של אגן, האגן הקדוש, אני לא המצאתי את זה. נתנו את הפתרון הזה מזמן, לקרוא לכל המקום הזה בעצם איזשהו מתחם שיקרה תחת ריבונות האל. לא ריבונות פלסטינית, לא ריבונות ישראלית, לא ריבונות whatever, אלא ריבונות האל. כאשר יהיו שלוש מועצות של אנשי דת שינהלו, המוסלמים ינהלו את אל-חרם אל-שריף, היהודים ינהלו את הכותל, והנוצרים ינהלו את האתרים שקדושים להם. ויהיה לכל אחד מהמועצות האלה, יהיה משמר, שיהיה אחראי לסדר, ויהיה לו אינטרס לשמור על הסדר. והיום אפשר לעשות את זה. באומץ. לא בטוחה שהקואליציה הזאת הייתה ישרוד, אבל
בסדר, אבל צריך להתחיל לדבר על הדברים האלה, ולא לדחוק אותם לצד. אם נתעלם מהם, הם לא ייעלמו. להפך, יהיה להם עוד יותר נוכחות. מה עם נפש יהודי? מה רע בנפש יהודי? הכל בסדר, אפשר להשאיר את נפש יהודי. מה הבעיה? אז הם לא ישאירו את החלקים האלה, אבל יהיה להם בית או שני בתים שהם ישאירו אותם. מה הבעיה? אפשר. אפשר, אם רק רוצים. הדגל מן הסתם יישאר הדגל. אבל בסדר, אז יש להם את הדגל הפלסטיני, שיניפו אותו. אם הם מניפים אותו לא כהתרסה, אז זה בסדר. אבל כשהם מניפים אותו כהתרסה, גם הם צריכים להבין. למה החברה היהודית כל כך מתרגזת שהם מניפים את הדגל הפלסטיני? כי חלקם מניפים אותו כהתרסה, כדי להרגיז את הצד היהודי. כשזה בא מהמקום הלאומני, זה בעייתי. כשאתה מניף את הדגל הפלסטיני באולם באוניברסיטת תל אביב, ואתה אומר, אוניברסיטת תל אביב זה שייח מורניס והיא שלנו, זה התרסה. זאת התרסה. אבל כשאבו מאזן מגיע לבית של אהוד אולמרט, והדגל הפלסטיני עומד לצד הדגל הישראלי, זה פיוס. זאת הכלה הדדית. אני אשמח אם תקנו את הספר, אני לא מרוויחה ממנו כלום, רק הוצאת פרדס, או החנויות כמובן, אבל תקנו אותו, כי הוא ספר חשוב, הוא ספר שכל כך הרבה אפשר ללמוד ממנו, וככל שיותר אנשים יקראו אותו, אולי תיכנס בינה ודעת. אמר אמן, תודה רבה רוני, זה היה מדהים, מדהים, מדהים. בכיף, בכיף.